לא מבין את זה. אתה יודע למה? כי אני בא ואני אומר, המדינה היא לא שלי, היא שלנו. אתה מבין? ברגע שבן אדם בא ואומר, אל תיקחו לנו את המדינה, אז אתה בא ואתה אומר, המדינה שייכת לי בטאבו. עכשיו, היא לא שייכת לך בטאבו. הבסיס של כל הדיון הזה, הוא האם אתה חושש מהקרע בעם. אז אני אגיד לך כמה דברים. אין קרע. לא, אין עם. זה מה שאני רוצה להגיד לך. טוב, אדגר קרת. היי. שלום רב. חזרת לפרק שני. כן, דעתי עברה כמעט שנה. כמעט שנה. התחושת זמן שלי מאוד נדפקה בשנה האחרונה, אבל כמעט שנה, זהו. איך עוברת השנה? יש איזושהי תחושה, באמת, אני כל הזמן מרגיש שהמציאות שלי הפכה להיות כזה, כמו שאתה פותח אינסטגרם, ויש לך כל מיני סרטונים, ואז אתה יודע, הסרטון נורא טוטל, אתה רואה כאילו נניח, לא יודע מה, קוף מלטף ברווז, אתה אומר, איזה חמוד זה וזה, ואז אחרי זה יש לך עוד סרטון, אתה מנסה להיזכר מה היה הסרטון הקודם, אתה כבר לא זוכר. כן. אתה אומר, אנשים טובים בשיטפון. ואז אתה אומר, רגע, אבל מה היה קודם? אתה יודע, אז אני כאילו, אז אני תמיד מרגיש שאני בכל פרק זמן, אני לגמרי בהווה, ואני לגמרי עושה משהו, והנה אני בא, ואחרי שנה, והנה אני בפודקאסט וזה, אבל אם אתה יודע, היית מדבר איתי לפני חצי שעה, אני הייתי לגמרי באיזשהו מוד אחר, שהוא גם היה טוטלי. ואני חושב שבאמת התחושה הזאת של, אתה יודע, של איזשהו מין זמן קצוב, שאני אומר, במרץ אני עושה ככה, ובאפריל אנחנו נוהגים להוציא את הברבקיו. כל הדבר הזה נעלם. אתה פשוט כאילו, אתה איכשהו מוצא את עצמך נשאב לתוך איזושהי חוויה, ונסה לשרוד אותה, ואז מגיע לחוויה הקודמת. וואו. אתה מתאר בעצם את כל השנה ככה, אתה חושב? זה כן, קשור לזה למצב שאנחנו נמצאים בו? קודם כל, אני חושב שזה קשור למצב שאנחנו נמצאים בו, כי אתה יודע, כי זה באמת, אני יכול לבוא ולהגיד לך, שאתה יודע שנניח, לא יודע מה, שלפני שבועיים, אז רבתי עם מישהו בקהל במינכן, ולפני חודש, אז הייתי באירוע פרישה של איזה מישהו שאני מכיר אותו הרבה שנים, שהוא באיזשהו מקום, ולפני חודשיים, אז הייתי בסיבוב הופעות בארצות הברית, ואנשים אמרו לי, אתה ישראלי רוצח, לא, בעצם אתה יהודי בטוח, ואז לפני זה, אתה יודע, אז הוצאתי ספר, ואז לפני זה, אתה יודע, אז כשאני מסתכל על החיים שלי, אז זה קצת כזה, כאילו כמו מישהו שהוא נוהג בפראות כזה, אז הוא פתאום בשול השמאלי, ובשול הימני, ופתאום הוא באמצע, ופתאום מהר, ופתאום מאחורה. כן. אבל תמונות מתחלפות כזה, זה מה שאתה אומר. כן. והתמונה העכשווית, אגב, זה שבינואר אני מופיע עם ארקדי דוכין. וואו. וזה משהו שפעם ראשונה אני עושה איתו, אבל הוא בעצם כאילו הבן אדם לימד אותי איך לכתוב שירים, אני כתבתי לו אלבום, ופתאום נהייתי כזה משורר, אתה רואה, וגילי המתקדם. רגע, יש לי מלא שאלות על כל הדברים האלה. כן. גם מה במופע באירופה, במינכן? בתור מה? זאת אומרת, אתה... לא, אני הגעתי לגרמניה לעשות שני אירועים. עכשיו, בעיקרון, השנה, אני באופן רגיל, אז אני מקיים המון אירועים בחוץ לארץ. אבל השנה, בגלל המלחמה, אז כמעט כל האירועים בוטלו, ולא רצו להזמין ישראלים יותר מדי. והגעתי לכזה אירוע דווקא היו אנשים סקרנים, אבל היו אנשים שחשבו שאני שמאלני מדי, היו אנשים שחשבו שאני ימני מדי, היו אנשים שחשבו הכל נהיה פוליטי בזמנים האלה. כן, כן. וואו. אז במינכן זה הופעות כאלה שהם בעצם... אז במינכן ובהמבורג זה מין אירועים תרבותיים, אבל סביב הסיפורים? אז כן, אז גם מכירים סיפורים ורעיון ושיחה מול הקהל, אבל אני אומר, אבל גם תמיד יש להם איזשהו צבע פוליטי, קודם כל כי היום להכל יש צבע פוליטי. אני רוצה להגיד שזה ישראל, אבל אתה יודע, אבל אתה היום יכול לעשות אירוע, ואנשים יזרקו עליך עגבניות, כי התחסנת או לא התחסנת, או משהו, אתה יודע, זה כבר לא קשור. זאת אומרת, זה היום כאילו ללכת לדבר עם אנשים, זה נהיה עסק מסוכן. כאילו פעם הייתם מדבר, ומקסימום היו נרדמים, היום אתה מדבר, ורוב הסיכויים שמישהו יצא עליך, וזה גם חלק מהחיים, חלק מהקיום. ובארצות הברית זה אותו דבר? בארצות הברית זה היה מאוד מעניין, כי עשיתי אירועים בפלורידה, ממש אגב, בדיוק לפני שהיה שם את ההוריקן, אז בדיוק הייתי שם לפני, ואחר כך עשיתי אירועים, נניח בייל או בוושינגטון DC, שזה כאילו הכי השמאל, אתה יודע, אז הייתי גם בימין, גם בשמאל. קודם כל, בכל המקומות אני גיליתי שאתה חווה את זה דרך הרשתות החברתיות, זה נראה לך פי אלף יותר קיצוני. זאת אומרת, גם מקומות האלה שאתה בא ולא אוהבים אותך, אז אתה יודע, אז יש שם אנשים שלא אוהבים אותך, אז אם יש אחד שזרק עגבנייה וצעק מהים עד הנהר, אז הסרטון שלו יהיה ויראלי. עכשיו, החבר שלו עם הפחות קואורדינציה שרצה להביא עגבנייה ושכח בבית, והוא אמר מהנהר עד שברח לי השם, אבל אתה דווקא בחור חמוד, אתה יודע, זה הבן אדם שאתה פוגש בסוף, אתה מבין? זה לא איזה מין אייקון
שנאה, אחווה, זה בסוף אתה פוגש כל מיני אנשים שאגב, כשאתה מסתובב בעולם, הדבר שכל פעם עולה אצלי זה אני תמיד יוצא לעולם מתוך מחשבה שאנשים, אתה יודע, כל לפני שהם הולכים לישון, הם חושבים על המזרח התיכון, הם אומרים, מה הם עושים בצפון הרצועה? קיבינימט, שייתן לי גדעון סער כבר להיות שר ביטחון, איך הוא שם את... אתה יודע, עכשיו, אתה מגיע לאנשים, אתה מדבר איתם ואומרים לך, תזכיר לי איפה זה ישראל. אתה מבין, הם כאילו, אתה בסוף כאילו מגלה שאתה לא כל כך מרכזי בתודעה של העולם, כמו שזה נראה לך כשאתה מגיע מהפיד שלך, שאתה בא ואתה אומר, כולם עליי, כולם איזה, אתה בסוף בא... איזה מעניין, כי א', פה, גם בפודקאסט שמתי לב לזה, ואנשים פה ממש אנחנו מרגישים שאנחנו מרכז היקום, כל הגלקסיות מתנקזות לדבר הזה שנקרא מדינת ישראל, והיהודים, וכולם מסתכלים עלינו, אז גם זה תחושה אחת, אבל מצד שני, גם הקטע של בעצם מה מקבל תשומת לב, זה רק כמה קצוות, הרועשים. אבל אני גם חושב שיש איזשהו סוג של נרקסיזם של הסושיאל מדיה, שאתה כאילו בעצם בא ואתה אומר, אתה פותח את המחשב, אתה אומר, בוא נראה מה העולם חושב עליי. עכשיו, זאת שאלה שפעם לא היינו שואלים. אז פעם היינו יוצאים החוץ, והיינו אומרים, בוא נראה מה קורה. אתה מבין? יש לי ארנב בבית. עכשיו, אם הארנב שלי היה ביער, כשהוא היה יוצא החוצה, הוא לא היה בא ואומר, וואו, מעניין אותי מה התוכי חושב עליי. הוא היה בא ואומר, בוא נראה אם יש אריה. אם יש אריה, אני לא אצא. אתה מבין? עכשיו, אנחנו כאילו בעצם יש איזשהו משהו, באמת כל העניין הזה, אתה יודע, זאת אומרת, אנחנו מתעסקים המון, כאילו יש לנו איזשהו קיום ביבס ובת עדי כזה. זאת אומרת, אנחנו לא לוקחים חלק במציאות, אנחנו צופים במציאות, ואז אנחנו בעיקר... מי זה אנחנו, היהודים? העולם. האנושות. תראה, אני חושב שמה שקרה זה שבעיקרון, זאת אומרת, אני תמיד קל לי לספר את זה באמת דרך כל ההחלפות תמונות פייסבוק, כן? אז אני אומר כאילו, בעיקרון, נניח, מלחמה בישראל, בוא נגיד אתה פרו-ישראלי, אתה גר בפלורידה, שכן של יאיר, כן? אתה כאילו זה, אתה בא ואתה אומר, בונה, ישראל, אנשים, רצחו אותם בדרום, מופצצים, זה, אני מזדהה איתם, דגל ישראל בפייסבוק שלי, כן? אחר כך 3 שבועות אחרי זה, אז פתאום באים חברים שלך, אתה עושה ברביקיו, והם שמים לך כובע מצחיק, ואז הם מצלמים אותך, ואתה אומר, טוב, אז אני אחליף את זה, אני אשים את התמונה. עכשיו, אנחנו עוד יורים עלינו טילים, אבל אתה כבר במקום אחר. עכשיו, אני אומר, זה בדיוק ההבדל בין לחוות מציאות, לבין לעשות סלפי עם המציאות. דמיין לעצמך שאתה חס וחלילה, כן, באושוויץ, כן? ואתה באושוויץ ובא בן אדם, אז או שבן אדם בא ואומר, אני איתך, אני עוזר לך, או שבן אדם בא ואומר, בוא נעשה איתך תמונה, ואני אעלה את זה לאינסטגרם, שבוע הבא אני אסע לאזור אסונות אחר, ואני אעשה תמונה עם מסכן אחר. אז החוויה שלנו היא בכלל, זאת אומרת שכאילו, אנחנו יכולים להגיע לכל מקום בעולם. עכשיו, בעולם יש הרבה יצרות, הרבה אטרקציות, הרבה אנשים שאנחנו יכולים להתאכזב מהם ולכעוס עליהם, המון אנשים בעולם. אבל ברגע שאתה יכול להגיע לכל העולם, אין לך זמן להישאר בשום מקום. עכשיו, אתם מבינים, פעם, נניח לפני 20 שנה, היה לך שכן שם מוזיקה בווליום, הוא היה מעצבן אותך. כל הלילה היית הולך לישון, מתעצבן, קם בבוקר, מתעצבן, היית אומר רק השכן הזה שהוריד את הווליום. הוא היה קשור איכשהו לחיים שלך. עכשיו אתה 5 דקות מתעצבן על קניה ווסט, ואז אתה מתעצבן על ראש השב"כ, ואז אתה אומר, הבוגי יעלון הזה, מי הוא חושב שהוא? ואז אתה בא ואתה אומר, רגע, אבל זה היה אופסייד, אז איך הוא יישאר להם גול? עכשיו, אתה יודע, אתה כאילו בחמל הזה של הקיום, וכל הזמן נפים עליך דברים, יש כל כך הרבה דברים לכעוס עליהם, וכל כך הרבה עצומות לחתום עליהם, וכל העולם, אתה יודע, הוא שייך לך. אז איך אתה בעצם יכול להתמקד, אתה מבין? אז היית בעד ישראל, היית בעד אוקראינה, אבל אז בלבלו אותך, ואתה עכשיו נגד זה שיהרגו פרות. אז מה, אתה תחזור לאוקראינה? כאילו, אתה כבר לא זוכר איפה זה אוקראינה. ואתה אבל חושב שזה משהו שמכוון על ידי איזשהו כוח מכוון? לגמרי, לגמרי. תראה, אני חושב שככה, תחשוב, בוא נגיד, תחשוב על זאב שביטו אותו והפך לכלב. עכשיו, בעיקרון, הזאב, אתה יודע, לפני שביטו אותו, הוא יכול להיות שהחיים שלו יותר גרועים, אבל הוא היה קם בבוקר, הוא היה אומר, יאללה, מה דוד זאב עושה היום? הוא אומר, אני אלך לנהר, תבוא איילה, אני אקפוץ עליה, כן? עכשיו, הוא ינסה ללכת לנהר, אולי איילה לא תבוא, אולי הוא יבוא לשם, אולי מים מורעלים, אולי יקפוץ עליו שועל עצבני, כן? יכולים לקרות כל מיני דברים, אבל הוא בעצם שולט במסלול שבו הוא הולך. עכשיו, תחשוב שהוא ברגע שהוא הופך להיות כלב, כן? עכשיו, שהוא הופך להיות כלב, הוא קם בבוקר, אומר, נראה לי, אני אלך לפארק הלאומי, אני אשים מכות לפינצ'ר, כן? עכשיו, אתה בדיוק רואה משהו בטלוויזיה, אז הוא אומר, נראה לי, אני אלך לפארק הלאומי, לא, נראה לי, אני אשב על השטיח, כן, השטיח הכי טוב על השטיח, אתה מבין? עכשיו, בעיקרון, אתה פתאום רוצה לקחת אותו לפארק, אבל הוא כבר יושב על השטיח, אז אתה עושה לו ככה, אתה מנפנף לו, הוא אומר, כן, לפארק וזה. עכשיו, בעצם, יש איזשהו ישות אבסטרקטית, בלי כוונה, בלי אגו, שבוא נקרא לה, רשתות חברתיות, בוא נקרא לה AI, שבעצם מה שהיא עושה,
היא מפעילה אותנו. עכשיו, היא דואגת שכל הזמן לא יהיה לנו משעמם. בכל רגע נתון, לא יהיה לנו משעמם. בכל רגע נתון, אם אתה רק רוצה, אתה יכול לפחד ממשהו, אתה יכול להיות אקטיבי לגבי משהו שזה לא אקטיבי, זה פסיבי, ואנחנו נקרא לזה אקטיבי, אבל אתה יכול, נניח, אני יכול להגיד לך, תלחץ על כפתור, תלחץ על כפתור, דניאל, אתה פעיל, תלחץ עוד פעם על הכפתור, אתה עוזר הרבה. עכשיו, אני אומר, אתה יודע, עכשיו, היא בעצם, כל הישות הזאת, או כל הפעילות שלנו שאנחנו מסתובבים, זה בעצם לדאוג שלא יהיה לנו משעמם. אם תרצה. כאילו, נניח, פעם היית קם, היה לך ייעוד בחיים, היית בא והיית אומר, אני מקדיש את חיי למשהו וזה. היום אתה פותח, אינסטגרם, פייסבוק, טוויטר, וישר מפעיל אותך. הוא ישר מפעיל אותך, אומרים, בואו נחבר'ה, ראית מה יריב לוין עשה? וואו, תראו סרטון, איש הזה, וואו, מה זה? ראית איך הוא מדבר? דידי הררי, מי זה דידי הררי? אתה תיזהר איך שאתה מדבר על דידי. תראה, בכל רגע, אף פעם לא משעמם לך. תמיד יאכילו אותך, אתה יודע, יש אנשים שכאילו, אני בא ואני אומר, נניח כמו טלי גוטליב, ששוב אני אומר, נניח שבקיום הפרטי שלה, אני בטוח שהוא מלא, אבל התפקיד הציבורי שלה, זה לתקוע אותה כל פעם שאין משהו אחר. תמיד אתה בא ואתה אומר, נניח, התקפה על איראן, הגנה על איראן, ירו על טראמפ. וואו, אין לי כלום. טלי גוטליב אמרה שראש השב"כ דומה לצפרדע. אתה מבין? עכשיו תמיד, אתה בא ואתה אומר, כאילו, אם אתה כבר לרגע נרדם, אז הוא אומר, בוא'נה, איך היא מדברת על ראש השב"כ? לא יפה. מה זה? מי בחר אותו בכלל? אתה יודע, כזה. אז אני אומר, אתה חי באיזשהו סוג של עולם, שהוא בעצם איזה אוסף של גירויים, שאתה בעצם כמו כלב, שאני זורק לו כדור, אני מנפנף עם השרשרת, אני נותן לך להעריך איזה ממתק, אני עושה כל הדברים האלה. ומרוב שיש את כל הפעולות האלה, אז זה חי שזה אשליה שאתה כל הזמן עסוק וקיים, אבל בעצם אתה לא עושה כלום. אתה יודע, בסוף היום שאתה מסתכל על זה, אתה בא, אתה אומר, רגע, נתתי 10 לייקים, עשיתי 3 שיירים, ורבתי עם איזה מישהו אחד, או מארמניה או מרומניה, אני לא זוכר, אבל רק הוא אמר לי שאני מכוער. זה, את חשוב, מה עשית? לא עשית כלום. כן, אני... תמיד, לא נתת עץ, לא גדעת עץ, לא שרפת יה, כלום. בטח שלא קידמת שום דבר אל עבר עתיד. כן. אבל א', אני מת לשאול אותך על הבפנים בפועל, אתה מתאר את כל הדברים שבעזרתם מגרים אותנו ומייצרים אצלנו כל הזמן גירוי, אבל אתה מדבר על זה מבחוץ לגמרי, יש גם בפועל את התוכן, האם אתה מוצא את עצמך נשאב אליו באיזשהו אופן, מזדהה עם משהו? אז אני נשאב אליו, אבל תראה... וגם אבל רציתי לשאול, מה אתה חושב שזה עושה לנו כבני אדם, שזה ככה? אז מה שזה עושה לנו בני אדם, אני חושב, אתה יודע, שבאיזשהו אופן, זה כאילו... שלוק לצינון? כן, אז אני אומר... לא, אז לדעתי, מה שזה עושה לנו בתור בני אדם, זה מפרק את תחושת הזהות שלנו. תראה, עכשיו אני הולך אחורה, אתה יודע, זה באמת הדור של אבא שלך, סבא שלך, כן? אבל בוא נגיד, איך קראו לאבא שלך? איך קוראים לאבא שלך? אורי. אז אני אומר, שאורי היה בן 18, הוא התגלח, והוא התלבט איזה אפטר שב הוא ייקח, פאקו רבן או אקווה ולווה, כן? לא יודע מה. ואז בסוף הוא אמר, אני אלך על פאקו רבן, אני לא יודע על מה אבא שלך הלך. אני בטח לא יודע. אבל הוא בטח בגיל 18, 19 בצבא, מישהי אמרה לו, בונה, אורי, זה מריח עליך טוב, הוא לקח אפטר שב, והוא נוסע עם האפטר שב הזה עד הסוף. עכשיו, אני בטוח שבדור של אבא שלך, הוא גם שהיה הולך למסעדה, אז היו אומרים, אהלן, אורי היה אומר, תביא לי את הרגיל שלי, והם מביאים לו את הסטייק שחתוך כמו שהוא אוהב, והיו מביאים לו את הקפה כמו שהוא אוהב, והיו מביאים לו את הדרינק כמו שהוא אוהב. ואז אורי, הוא היה מתעורר באמצע לילה, והוא היה אומר, מי אני? פאקו רבן, כנראה שאני אורי. מי אני? סטייק חתוך דק, כנראה שאני אורי. מי אני? קפה הפוך, אבל חלב בצד, כנראה שאני אורי. עכשיו אני אומר, אנחנו היום, אין לנו את הזהות הזאת שאנחנו סוחבים אותה לאורך הזמן. אנחנו בעצם פסיביים במפגש שלנו. כשאתה פותח את הפלאפון שלך, אתה לא יודע מה יקרה, אתה לא יודע מה תקבל, ויגידו לך שזה לפי האלגוריתם וזה מותאם עליך, אבל אתה לא ביקשת את זה. אתה מבין? האלגוריתם יודע יותר טוב מי אתה מאשר מי שאתה. כן, עכשיו, אני בא ואני אומר לך, שאם אבא שלך, היית בא והיית אומר לו, אני מוחק לך את הזיכרון, מחסר לך את העיניים, תגיד לי מה קורה כאן. אז הוא היה אומר, בוא'נה, אני אוכל כאן סטייק של אורי, כנראה שאני אורי, כנראה שזה צהריים, כי את הסטייק אני אוכל בצהריים, והכל בסדר. עכשיו, אם אני עוצר אותך, הסרטון שאתה רואה באינסטגרם, ואני אומר לך, מה הולך כאן? אין לך מושג. כן. אתה מבין? אני אתן לך דוגמה, נניח, לא יודע מה, נניח, רבת פעם חברה שלך? הרבה. יש לך איזה ריב שאתה זוכר במיוחד? בוודאי. אז אני שואל אותך על הריב הזה, כן? כן. הוא קרה ביום או הוא קרה בלילה? אני נזרקתי לכזה מישהי מעבר, כן? כן, מישהי בעבר. כן, בלילה. הוא קרה בלילה. זה היה
נראה לך זה היה קיץ או היה חורף? לקראת קיץ. עכשיו, למה אתה יודע את זה? אתה יודע למה? כי זה היה בלילה, כשאתה רואה אותה, שהיא באה ואומרת, דניאל, היא חתיכת אפס, אז אתה רואה שחשוך. עכשיו, אני בא ואני אומר לך, זה היה בקיץ או היה בחורף, אז אתה בא ואתה אומר, ואני זוכר שלבשתי את הטריקו שלי, אז כנראה היה חורף. עכשיו, אתה מסתכל על הדבר הזה, זה מייצר מציאות. עכשיו, אתה וחברה שלך ראיתם סרטון קורע באינסטגרם, כן? של קוף מנסה לירות באקדח. אם אני אשאל אותך, זה היה ביום או היה בלילה? הקוף היה ביום, מתי ראינו את זה? לא זוכר. זה היה בחורף או היה בקיץ? הקוף נראה לי עם סוודר, אני לא יודע. עכשיו, אני בא ואומר, אנחנו בעצם נתחקים מחוויית הקיום שלנו, ואז בעצם אנחנו כבר לא דמויות פועלות בתוך מציאות. אתה מבין? כי אתה בא ואתה אומר, אני זוכר שזה היה בחורף, כי התעצ'ה כל הזמן, ואמרתי, תקחי את המעיל, אתה חלק מזה. אבל כשאתה רואה את הקוף נוסע על חד אופם ויורה טילאו, אתה לא יודע איפה זה, אתה לא יודע מה זה, אתה לא יודע כלום, ואתה בא ואתה אומר, כן, זה קרה לי, אבל אני אשאל אותך עוד שבוע, מתי זה קרה? אני אשאל אותך באיזה יבשת זה קרה. אתה מבין, אני נניח סתם, אני אגיד לך משהו. נניח, יש לי המון חוויות בעולם. עכשיו נניח, אני ראיתי את Breaking Bad המון פעמים בנסיעות. בסדר, ראיתי כזה. עכשיו, תשאל אותי איפה ראיתי פרק של Breaking Bad. אני לא יכול להגיד לך באיזה יבשת, אני לא יכול להגיד לך באיזה שעה, אני לא יכול להגיד לך מה קרה בפרק. תשאל אותי איזה שיחה הייתה לי עם השכן שלי, אז אני יכול להגיד לך בדיוק באיזה מקום זה היה. כי זה קשור אליי ולטיימליין שלי. אז אני בא ואני אומר, אנחנו לאט לאט נתלשים מזה, ואז כאילו אנחנו כמו בן אדם שכבר לא מכיר את הריח של עצמו. אתה מבין? כי אבא שלך יגיד, פאקו רבן, אני אורי. אתה מבין? אתה בא ואתה אומר, סרט עם קוף, מה זה אומר? שהאינסטגרם שלך, סרט עם קוף, שהבעלים שלך נפנף בזה, שזרקו לך חטיף. אתה אומר, היום אנחנו נשלטים, המחשבה שלנו נשלטת בידי גורמים, ואז אין לנו בעצם זהות ממש משל עצמנו, אנחנו מאבדים אותה לטובת כל מי שמכתיב. כן, תראה, קודם כל, כשאתה אומר נשלטת, זה נשמע נורא קונספירטיבי. כן, זה קצת אבל מה שאני שומע פה, לא? אבל זה לא קונספירציה. תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. כאילו, אם אני רוצה, אני ניסיתי לעשות איזה פרויקט סביב AI והכל, ונפגשתי עם ה-AI, כן? עכשיו, אני אגיד לך משהו. ה-AI הוא לא איזו אישות סופר חכמה, סופר אינטליגנטית, שהיא מיינדד, להרוס את החיים של דניאל, או לשפר את החיים של דניאל. ה-AI לא אכפת לו מדניאל. ממש לא אכפת לו. כאילו, אני חושב שהדימוי שלי, תדמיין מישהו, אתה מכיר שיש את המקדונלדים האלה, כמו שטראמפ עבד, אתה יודע, שהוא עושה לפני הבחירות, הוא הלך... כן, הוא הלך לכזה. אז יש מקדונלדס כזה דרייב-פרו, שמישהו כזה עובר עם אוטו, ואומר, תביא לי המבורגר וזה. עכשיו, ה-AI, הוא הבחור המחוצ'קן שעובד במקדונלדס, אוקיי? עכשיו, הוא יושב שם כל היום, מאחורה, מריח דבק, רואה סרטונים מצחיקים בפלאפון, מדבר עם חברה שלו, שולח אימוג'ים מצחיקים, פעם בכמה זמן בא מישהו ומבקש ממנו משהו. עכשיו, ה-AI הוא לא מאוד רוצה להצליח, כי אין לו איזו תפיסה עצמית שהוא רוצה להצליח, אתה מבין? הוא לא מאוד רוצה שדניאל יהיה שמח, כי הוא סוציופט, לא אכפת לו מדניאל. אם אתה תמות עכשיו ותחנק, אז אולי הוא יבין שהוא צריך להגיד, זה נורא, אבל לא אכפת לו אם תמות. הוא בכלל לא מבין מה הקיום שלך. אתה מבין? אז אני אומר, אז הוא הצעיר הסוציופט הזה שעובד מאחורה, וכל פעם שאתה בא ואתה אומר לו, שלום, אני דניאל, קניתי טוקן, אני רוצה שתגיד לי מה 3 החיות הכי מהירות בכדור הארץ. עכשיו, מה הוא רוצה? להגיד לך את האמת? לא. שתהיה מרוצה? לא. שתהיה יותר חכם? לא. מה הוא רוצה? הוא רוצה שתרד ממנו, והוא יוכל ללכת לחדר האחורי ולהריח עוד דבק ולראות עוד סרטונים. עכשיו, בעיקרון, הוא יגיד לך משהו. עכשיו, הוא ילמד מה עובד ומה לא עובד. זה ההפך מלחפש את האמת. זה ילד שבא ואומר, אני גידי שנניח אם המורה אומרת, למה לא הכנת שיעורים, ואני אומר, אבא שלי יש לו צרעת, אז היא לא מורידה לי ציון. אז אני אגיד את זה עוד פעם. אני אגיד את זה הרבה פעמים, ואם זה לא יעבוד, אז אני אגיד, אמא שלי גם מדע, כן? אתה יודע, אני אשחק עם זה. אני מבין לגמרי, אני פשוט בשביל לקחת את זה, באמת אתה אמרת שזה נשמע נורא קונספירטיבי, וזה באמת בשביל לקחת את זה למקום יותר נוגע אלינו ולמאזינים ברמה יותר אישית, בשביל שנוכל להבין גם מה אתה בדיוק מתכוון. משהו שאני שמתי לב אליו, וזה ממש, זה מתחבר לדברים שאתה אומר, אבל גם ממש מעניין אותי לשמוע מה אתה חושב, זה שאני גם סביב הבחירות שמתי לב לזה, שאפרופו טראמפ והדברים שהוא עשה לפני, שמתי לב להבדל בין האופן שבו הימין והשמאל צורכים תקשורת, חדשות, את האמת על העולם, ורציתי לשאול אם אתה חושב שאתה רואה את זה גם. הימין,
אני חושב, הוא צורך את זה באופן של כזה, כמו תקשורת, עיתונאות, דברים בסגנון הזה, דברים עמוקים כביכול יותר באורך שלהם. האמריקאים. האמריקאים, גם, אני רואה את זה גם בישראל. אוקיי. השמאל, זאת אומרת, אני אדבר על ליברלים אל מול שמרנים. השמאל צורך תקשורת באופן של יותר דרך בידור, דרך אומנות, דרך שירה, דרך ספרות. תראה, קודם כל, אני חושב שהעולם הוא מניסה, ואנחנו מניחים עליה תבנית מסוים. אבל אני, קודם כל, חושב שהגענו באמת לאיזשהו שלב בהיסטוריה, שההבדל בין שמאל לימין הוא באמת איזשהו הבדל מאוד מאוד קטן. אבל דווקא, אני נניח שהסתכלתי לימין, אז הבחירות אל טראמפ, אז הרי יש המון השקה בין כל הקמפיין של טראמפ ל-WWE, מה שפעם היה WWF. זאת אומרת, באמת כל הקטע הזה, המתאבקים, העניין הזה, אילון מאסק בא ושובר מונופולים, כל הטקס הזה. עכשיו בעצם... הטקס המצ'ואיסטי הזה. אז זהו, אז ה-WWE ו-WWF, אתה בן אדם גם צעיר וגם משכיל. עכשיו, אני שהייתי צעיר, אנחנו היינו רואים את זה. זאת אומרת, זה האחים ונריק וכל הדברים האלה, היינו רואים את כל הדברים. עכשיו, מה שמאפיין את זה, זה שאתה בעצם רואה תחרות, אתה רואה קרב, והקרב הזה הוא מבוים. כן. עכשיו, כשאתה רואה קרב מבוים, זו תחושה מאוד משונה, כי אתה בא ואתה אומר, אני רוצה שהוא ינצח, הוא נראה לי שהוא מנצח, הוא נראה לי שהוא מנצח, אבל בעצם מי שינצח זה מה שכתוב בתסריט. כן. זה לא מה שאתה רואה. אתה יכול לראות שהוא יותר חזק, ואז בסוף הוא עושה לו היפוך, כי בחוזה של ההוא כתוב שהוא ניצח. כן. אז בעצם אתה רואה משהו שהוא כאילו במציאות, אבל זה בעצם הצגה. זה מה שאתה חושב שקרה סביב הבחירות? אז עכשיו אני אומר, אני חושב שבעצם מה שטראמפ נתן לבוחרים שלו, זה שבניגוד לנניח סתם, קמלה, שבאה ואומרת, אני במציאות, ואני אדבר על המציאות, ואני אעשה משהו במציאות, ואני אזיז משהו במציאות מפה לשם, דונלד טראמפ בא ואמר, אני לא במציאות, אני בידור, אני כמו WWE, אני אגניב אתכם, אני אעשה משהו מעיף, אני אביא לכם שר ביטחון, אתם לא תאמינו, מקועקע בכל הגוף. אתה מבין? עכשיו בעיקרון... שואו, גרנדיוזי. בעיקרון זה שואו. עכשיו, כאילו אתה בא, לפחות ברמת היומרה, קמלה אמרה, אני אסדר לך משהו בחיים. וטראמפ אמר, לא ישעמם לכם בטלוויזיה 4 שנים. כל פעם שתפתחו, יהיה קטע. עכשיו, זה ממש בדיוק הקטע של כאילו לדבר על המציאות הריאלית, לבין לדבר על איזשהו מין משהו שהוא יותר מיוצג. עכשיו... מה שאני אבל תפס לתשומת ליבי, זה שאני ראיתי לצורך העניין, יש איזה דמות שאני לא יודע אם אתה מכיר, אני לא זוכר את השם שלו, עובד עם ג'ון סטיוארט, אותו אתה בטח מכיר. כן. שזה כזה בידור לילה כזה של... כן, כן. זה, מונולוגים וזה. שליין של גויים כזה. שליין של גויים כזה, בדיוק. אז הוא הלך, הוא הציג את הבוחרים של טראמפ כבר ב-2016, כאלה בבונים שלא מבינים כלום, והיה להם תוכניות כאלה זה ממש לא נכון. ממש לא נכון. היה תוכניות כאלה שהם הולכים ושואלים אותם שאלות כאילו ברורות מאליו כאלה, והם מוציאים אותם בורים, וזה כביכול נורא מצחיק. וב-2016 אני ראיתי את זה והחלתי את זה, נכנסתי לזה עם הסיפור. לא, הפעם הם עשו את זה שוב, ולא האמנתי, כי אני קיבלתי גם את הפופוליזם של הימין עצמו, אתה מבין? לא, ברור. תראה, אם אתה שואל אותי, נניח סתם, ואני אומר את זה גם לגבי הארץ וגם לגבי ארצות הברית, קודם כל, אם אני עושה הבחנות בין שמאל וימין, בשום צורה לא הבחנות של אינטליגנציה או השכלה. זאת אומרת, אתה יודע, אתה יכול לדבר על כל מיני קורלציות, אבל אני חושב שהדבר הכי מהותי, ואולי אמרתי לך את זה עוד לפני שנה שבאתי, שאני חושב שפוליטיקה היא לא מוכתבת שכל, היא מוכתבת רגש. כן. זאת אומרת, הבחירה הפוליטית שלך זה יותר כמו שאתה מתאהב במישהו, או במישהי. אז אני אומר, אז יש בזה איזשהו משהו שהוא לא הגיוני, אבל הוא תמיד אחר כך אתה מנסה להצדיק אותו. נניח, תבין, אם אתה תבוא, לא יודע, ותתחתן, ואז, אתה יודע, אשתך תביא אותך למשפחה, ויגידו, מה לקחת האבא לזה? תגיד, לא, דני דווקא מאוד חכם. כן, אז אני אומר, היא כאילו, אתה יודע, התנסה כאילו איכשהו להגן על הבחירה. הבחירה היא קודמת, אתה יודע, זה כמו שאתה אוהד קבוצת כדורגל או משהו. עכשיו, אני תמיד חושב שבלב תפיסה פוליטית יש רגש מאוד חזק. ברמה הכי פשטנית, אני חושב ששמאלנים תמיד מרגישים אשמים, הם תמיד רוצים כאילו לצאת בסדר, הם רוצים להגיד, לא, חלילה, שאני ארעיב אנשים, מה פתאום, אני זה. וימנים לא אוהבים שאני אומר להם את זה, הם תמיד מגיעים מאיזשהו מקום של פחד. שהם אומרים, בונה, תראה, איך נותנים לערבים? הם קנו טיל, מה זה? עם הגבול, המים הטריטוריאליים, החיזבאללה, המים הטריטוריאליים, יחנקו אותנו, עכשיו אני בא ואני אומר, אתה יודע
בין כאילו, אוי ובוי, אוי, עשיתי משהו רע, לבין, הרגו אותנו. אז אין שם שום דבר שהוא רציונלי. עכשיו, הדבר הזה, אתה מלביש, אתה יודע, איזה שכל שיש לך, אבל זה לא שאתה יודע שזה איזשהו מין משהו מתמטי, שאני בא ואני אומר, אני סליחה, מה צנדרים, וזה ככה או ככה, וזה בסך הכל הדבר הבסיסי. עכשיו שאני מדבר איתך, כן? כמה אני צריך לפתוח בך? אולי אם אני אפתח בך הרבה, נעשה פודקאסט משותף, וזה ישתלם לי. אולי אם אני אפתח בך מדי, אתה תגנוב לי את הכספומט ותוציא את הכסף. אז אתה בסוף מחליט משהו. אבל ההחלטה הזאת, אתה יודע, זה קשה לומר ש... אבל אני חושב שיש לי כן, זאת אומרת, שאני מסתכל עליך על השמאל והימין בארץ, דבר אחד מאוד מאוד ברור. לי, בתור איש שהוא מחנה השמאל, אתה יודע, אני לא במחנה, כי אני לא במחנה, אבל יש לי דעות ליברליות. שאני חושב שאם אתה מסתכל על בוא נגיד, הפרופיל הממוצע של מישהו שהוא שמאלני ליברלי, אז יש כל מיני אנשים, אבל אני חושב שבסטטיסטיקה, אם תשווה אותו לימני, אז הוא בא מחיים טיפה יותר נוחים. בוא נגיד, אתה יודע, זאת אומרת, רוב הסיכויים שאתה יודע שהוא אולי סוציו-אקונומי טיפה יותר גבוה, בסטטיסטיקה. השמאלני. בסטטיסטיקה, כן. כן. אני אומר, אולי סוציו-אקונומי טיפה יותר גבוה, אולי אבא יותר... אני גם חשבתי מקודם שאתה עשית את האפיון, חשבתי שאתה עומד להגיד שהשמאל מרגיש מאוד עליון מוסרית כזה, ואז הוא כביכול יש לו את התחושה הזאת של אני לא ארעיב אף אחד, כל זה, והימין מרגיש מקופח. שמסתכלים עליו מלמעלה. אז זהו, לא, אבל דווקא אני אומר, הפרספקטיבה, שאתה מציע היא פרספקטיבה חיצונית, זאת אומרת, שהוא בא ואומר, מה הם מסתכלים עליה? עכשיו אני בא ואני אומר, אני מסתכל בבדידותו, אתה בן אדם אחד בעולם, אני כאן אף בן אדם ואתה ימני, למה אתה ימני? אני ספציפית? לא, אני אומר, לא, למה אתה ימני? כי אתה ימני, כי אתה אומר, כי אולי יבוא חייזר ירביץ לי. עכשיו, אתה שמאלני, למה אתה שמאלני? כי אתה בא ואתה אומר, אולי יבוא חייזר קטן ואני אדרוך עליו, אוי, לא נעים. אתה מבין? עכשיו אני אומר, זה לא משנה, כאילו, אני אומר, בשני המקרים, אני אומר, זה משהו שהוא קודם לאיך שאתה נתפס, אני חושב. אבל, אוקיי, אני ממש רוצה להבין את זה יותר לעומק ברשותך, כי אני חושב שיש לך פרספקטיבה ממש ייחודית ומעניינת, וגם הגדרת את עצמך כשמאל, למרות שאני לא... לא, אני לא שמאל, אבל אני ליברל, אני הומניסט, אני לא יודע מה. כן, אוקיי. האם אתה מזהה משהו מטריד בהתפלגות כרגע בתוך ישראל? קודם כל, תראה, שוב, זה לא בישראל, זה בעולם. אתה חייב להבין... זה לא רק בישראל מה שקורה? לדעתי, היום אתה מסתכל כמעט על כל חברה בעולם, אבל אני אומר, אבל אתה יודע, זאת אומרת, אני לא אבוא ואגיד לך, בוא נסתכל על סוריה, כי זה נכון גם לגבי סוריה, אבל אני לא אגיד לך לגבי איראן. אבל כן, אבל אני בא ואני אומר, ניקח את ישראל וארצות הברית. עכשיו, מה שאתה רואה, זה שהיום שאתה אומר דמוקרטיה, זה כמעט בכל מדינה שתגיע אליה, זה חברה שאתה יכול לחתוך אותה לחצי, שחצי חושבים משהו, חצי חושבים ההפך, ואם היית שואל כל אחד מהחצאים, מי האנשים שהם הכי שונאים, הם היו אומרים שזה בני ארצם. אתה מבין? אני רק אשמח פה להתנגד ברשותך, כי אני לא... בישראל, השמאל כרגע הוא 8 מנדטים. כן, לא, שוב, השאלה מה אתה אומר השמאל, זאת אומרת, שוב, אני אומר, אתה יודע, אתה יכול לבוא ולהגיד... זה משהו שנורא מתעתע אותי, אני ממש מנסה להבין לא, אז זהו, אז תראה, קודם כל, שמאל, אני רוצה להגיד לך משהו. האופן שבו משתמשים בשמאל ובשמאלנים בארץ, היסטורית, זה בעצם מורשת הימין. זאת אומרת, כאילו בעצם מה שקורה, שביבי אמר, כל מי שלא מסכים איתי הוא שמאל. בוגי יעלון, שמאל, אתה מבין? אז אתה מכניס גם את כל יש עתיד וכל אלה גם. כאילו, אני לא מדבר, אתה יודע, על הערכים של שמאל, אני מדבר כאילו על איזשהו סוג של מפה פוליטית, אבל מה שאני בא ואני אומר, שכאילו היסטורית, פעם היית בא והיית אומר לישראלי ממוצע, מי אתה הכי שונא? מי נראה לך הכי מסוכן? כן? עכשיו, זה היה אומר לך נאצר, הוא היה אומר לך יאסר ערפאת, הוא היה אומר לך, אתה יודע. היטלר, כן. עכשיו, היום אתה שואל, אז או שהוא יגיד לך גלי בהרב מיארה, או שהוא יגיד לך יריב לוין. כאילו, עכשיו, בעיקרון, אם אתה שואל אותי, מה האיום המהותי לשרידתה של ישראל, לתפיסתי, אז או כאילו, מה יהיה הדבר שאני יכול, יגרום לי עוד 10 שנים, או עוד 20 שנה, אולי לא להיות כאן? אז זה לא איראן, אני לא סופר את האיראנים, אני בא ואומר, האיראנים ניסו וזה לא הלך להם, אתה יודע, זה לא חיזבאללה, בעטנו להם בתחת, זה בטח לא החמאס, הם חלשים, זה לא אף אחד ממדינות ערב, אנחנו מנצחים אותם כבר 75 שנה. כאילו, אתה יודע, זה באמת הדבר הזה של כאילו, של מה זה הזהות שלנו, מה המקום שאנחנו חיים בו, איך אנחנו תופסים את עצמנו, איזה דברים אנחנו רואים כלגיטימיים, איזה דברים אנחנו לא רואים כלגיטימיים. אז מה מאיים עליך שאם אתה תהיה עוד 20 שנה, זה לא, מה מאיים? אני אומר, אתה יודע, זאת אומרת, כל אחד מהחוקים שהממשלה הזאת מקדמת, מאיים עליי. זאת אומרת, נניח, אני לימדו אותי בשיעור אזרחות, אתה יודע שיש 3 רשויות, אתה יודע, ואני אומר, ושבעצם דמוקרטיה זה ידי זה שיש איזונים בין הרשויות האלו,
וגם, אני גדלתי בעולם שלימדו אותי שמאוד חשוב לשמור על הסטטוס קוו. זאת אומרת, צריך לחשוב הרבה מאוד לפני שמשנים משהו. עכשיו, מהבחינה הזאת אני אומר, לחשוב על הסטטוס קוו, אתה צריך לחשוב הרבה מאוד לפני שאתה משנה את הצורה שבה נבחר הנשיא של בית המשפט העליון. ואגב, אתה צריך לחשוב הרבה מאוד לפני שאתה מתחיל לגייס חרדים, שלא גייסת אותם הרבה שנים. כל הדברים האלה, אתה בא ואתה... מעניין, זו טענה שמרנית לעומת ליברליות. לא, דווקא לא. אז שוב, מה שאני רוצה להגיד לך, יש איזשהו משהו שהוא בתוך האידיאולוגיה, ויש משהו שהוא בחוקי המשחק. עכשיו, בתוך האידיאולוגיה אתה יכול להיות שמרן וליברל, אבל בחוקי המשחק, אני בא ואני אומר, נניח, אני אוהב כדורגל, כן? אני יכול לשחק התקפי, אני יכול לשחק הגנתי. מה דעתי על זה שכל שבוע ישנו את החוקים? שלילית. כן. שלילית. עכשיו, אני בא ואני אומר, עכשיו, בעיקרון, סתם, אתה יודע, וזה טיעונים, אני אומר לך טיעון של זקנים, אתה צעיר, אז אני יכול להביא עליך בטיעון של זקנים. בעיקרון, אם אתה שואל אותי, נניח, עזוב אותך כאילו, אתה יודע, לפני 2, 3, 4 שנים, קראנו כל מיני דברים. בוא נלך, לא יודע מה, 8 שנים אחורה, בנקודת זמן. אתה שואל אותי, לך היה יותר נוח או פחות נוח? אני אומר, היה לי יותר נוח והיה יותר טוב. עכשיו, בעיקרון, כל הדברים האלה שאנשים באים ואומרים, אתה יודע, הם חזות הכל, הם הדבר הכי נורא, הם הדבר הכי מהותי. אתה יודע, סתם, תחשוב על איך הארץ הזאת בערה, על זה שישראל חתמה הסכם במים הטריטוריאליים עם החיזבאללה, כן? איך הארץ הזאת בערה שעשו מס שיש אותו בכל העולם על משקאות ממותקים. אנשים באו, איך הארץ הזאת בערה שפעם אחת בממשלה הייתה מפלגה ערבית. אגב, לא עשו כלום, לא היה שר, אמרו, זה תומכי טרור, זה. כל דבר כזה, אתה יודע, אבל מצד שני, באה הממשלה ואומרת, אתם יודעים מה? בואו נסגור את התאגיד. היה קיים 45 שנה, לא מתאים לנו. בואו נעיף את היועצת המשפטית, לא בא לנו טוב. בואו נשנה את בית משפט עליון. בואו, שלמה קרעי ייקח את ערוץ 14 וישקרין אותו על כדורגל ויבעט אותו לשמיים. עכשיו, כל האנשים האלה, הם בעצם באים ואומרים, מה שהיה קודם, ההפך. עכשיו, אתה יודע, זאת אומרת, כשאתה מסתכל על הדברים האלה, מבחינתי, זה שאתה בא ואתה שם את בן גביר, כן, השר לביטחון פנים, אתה בא ואתה אומר, מה שהיה קודם, ההפך. למה? כי פעם, הייתי אומר, בן אדם שהורשע פלילית בעבירות של טרור, לא שם אותו בתור שר. עכשיו, אז אנחנו עכשיו חיים בעולם של שינויים חריגים כל הזמן, שהשינויים האלה הם בעצם סוג של הבטחה אידיאולוגית. מי בא לשמור היום על סטטוס קוו? אתה רואה טראמפ, כן? עכשיו טראמפ בא, הוא בא שיהיו עוד 4 שנים דומות למה שהיה קודם? לא. הוא בא להכניס את כל ה-FBI לכלא, הוא בא להעלות את כל האלה, הוא בא לעשות מהפכות. עכשיו אני בא ואני אומר, אתה יודע, בתור באמת בן אדם מבוגר וקצת עצל, אז אני בא ואני אומר, אני כאילו צריך סיבה מאוד טובה לשנות משהו. אם, אתה יודע, אני גר באותו בית 31 שנה. כשנולד לי הבן, לא היה לי מקום לכתוב. כן? אז יש שם איזו דירה קטנה, יש 2 תאי שירותים, עקרתי את אחד מתאי השירותים, שמתי שם קרש, אני כותב בשירותים השני, העדפתי את זה לעבור דירה. למה? כי נוח לי, כי שקט, כי לך תדע מה יהיה בבית השני, כי כאן אני יודע איך להגיע לבית קפה, כי השכן שומר לי על הארנב שאני נוסע. זה נוח לי, אני אחשוב הרבה מאוד לפני שאני אעזוב את הבית שלי. עכשיו אנחנו, מבחינה פוליטית, אם אתה מסתכל, הבונטון הפוליטי, וגם ימין ושמאל, וגם אמריקה ושמאל, וגם אמריקה וישראל, כל הזמן לשנות, כל הזמן לשנות. בשביל מה אני כאן אם אני לא יכול להמציא משהו חדש? עכשיו, אני בא ואני אומר, אתה יודע, מה היה לי כל כך גרוע לפני שבוע, שפתאום אני בא, שאני חייב שיעיפו את הבית משפט עליון, בזמן מלחמה, שיעשו שם שינויים, שלא יהיו, כי מה? כי יריב לוין נעצרה לו הגדילה? כי מה? אתה יודע, כי אף אחד לא משחק איתו כדורגל, כי אנחנו נמות, כי... אתה יודע, עכשיו אתה בא ואתה אומר, הבג"ץ, אהרון ברק. מה הוא עשה? מה הוא עשה? כאילו, הוא עצר לך את הגדילה. אוקיי, אז יש לאנשים שבאים מנגד, יש טיעונים. יש טיעונים, אבל אני... בא לי לא להיכנס לא, אבל אני לא רוצה להיכנס לטיעונים, אני רוצה להיכנס לעצימות. אני בא ואני אומר, בן אדם שהוא לא קורבן של מידיה, בן אדם שהוא חי, אתה יודע, יש לי קטע, אני נוסע הרבה בנהגי מוניות, ולפעמים אני מעצבן נהגי מוניות. אז יש לי תמיד מהלך שאני עושה בשביל לא לחטוף מכות, אז אני אלמד אותך. למרות שאתה נראה לי נהגי מוניות, אתה לא מעצבן אף אחד, אבל לא משנה. למרות שהיה לי ממש אתמול, היה לי משהו עם נהג מונית, עצבן אותי ממש, אבל כן. אז אני אספר, אז תמיד שיש איזה משהו בטוח, אני תמיד אומר נהגי מוניות, יש לי קטע כזה, אני אומר, בוא נשחק משחק. בוא תגיד לי 3 הדברים שאתה הכי אוהב, שהכי מביאים לך טוב בחיים. עכשיו אני אגיד לך סטטיסטית, אשתי, הילדים ועוד משהו, נניח כלב כדורגל, נניח. משהו, כלב כדורגל בשבת. אני אומר, אוקיי, עכשיו תגידי 3 הדברים שהכי באים לך רע בחיים. אוקיי? גלי בהרב מיארה, מרב מיכאלי בת זונה, כן? וגלנט. אני אומר, תראה איזה קטע.
שלושת הדברים שבאים לך טוב בחיים, אתה יכול לגעת בהם, אתה יכול לנשק אותם. שלושת הדברים הרעים שבאים לך רע בחיים, אתה רק צריך לכבות את הטלוויזיה והם ייעלמו. אתה אף פעם לא פגשת את גלי בהרב מיארה. אתה אף פעם לא היית בחדר עם גלנט. אבל אתה עם אשתך ועם הילד שלך, ואותם אתה אוהב. יש אבל משהו לכבות הטלוויזיה לא פותר לי את הבעיות שלי בחיים, והימין מרגיש בישראל שהוא כאילו מאוד מקופח, מאוד לא נשמע, מאוד לא... אז יופי. לא, זה דווקא מעניין, כי יש הרגשה שאתה קצת ימני, אז זה דווקא טוב לי. אני ממש... לא, זה בסדר. אני בתקופה שאני מבלבל את כולם, כולם חושבים עליי מה אני באתי עכשיו לפודקאסט, התארחתי בפודקאסט של אחד ממנהיגי המחאה בקפלן, ושם חטפתי אש כמו ימני קיצוני. כן. ומצד שני, אני אבל פה מביא אנשים, ואורנה בנה הייתה פה, והצאו עליי, רצו לרצוח אותי. אבל אני אגיד... היה לי את השיחה מאוד ליברלית. לא, אז קודם כל אני אגיד לך, זה אומר שאתה מצב טוב. זאת אומרת, כי גם אני במצב כזה. לא, תדע לך, אני באמת, זאת אומרת, אני מגיע, נניח, לארצות הברית, אז כולם אומרים לי, אתה... פשיסט, נאצי, זה, אני בא, אני מדבר כאן, אומרים לי, אתה עוכר ישראל, בגללך שופטים אותנו בהאג, לא יודע, מה כל מיני דברים כאלה. עכשיו, פה בתגובות אני כבר יודע שכאילו על כמה אמירות שאתה אמרת פה, אנשים עומדים לצאת בזעם. כן, לא, אז אני אומר, זה באמת ככה, ואני רוצה לדבר באמת על הקטע הזה של הקיפוח של הימין. כן. עכשיו, תראה, אני גדלתי בבית ימני, אבא שלי הוא היה איש אצ"ל ואיש ליכוד שלא הסכים להצביע לביבי, כי הוא אמר או שהוא לא קרא ז'בוטינסקי או שהוא לא הבין, אבל הוא היה איש ליכוד, ואני אומר, ואפילו ימינה מהליכוד שביבי עלה לשלטון. אמא שלי מקימות התחייה, אני גדלתי בבית ימני. עכשיו, אתה באמת מדבר על אווירת הקיפוח. עכשיו, ההורים שלי, אתה יודע, היו ניצולי שואה, הם הגיעו לארץ, הם קראו להם סבונים. אתה יודע למה סבונים? כי הם היו עושים סבונים מהם בשואה, אתה יודע. מאיזה מדינה? פולין. עכשיו, כנ"ל. עכשיו אני אומר, אז באמת בדינמיקה הזאת, אז אני גדלתי באמת על, לא אגיד לך שנאה, כי בבית שלי לא היה שנאה, אבל הקטע הזה, אתה יודע, של מפאי ומפ"ם, ומסדרים את האלה, ומסתכלים עלינו מגבוה, ומי הם בכלל, וזה. ואני חוויתי את זה, אתה יודע, זאת אומרת, אני פעם ראשונה ששתיתי אלכוהול, בחיים שלי זה היה שהייתי ילד, ושהליכוד נבחר. זאת אומרת, אבא שלי אמר, יאללה, היום זה מיוחד שותים. עכשיו אני אומר שיש משהו בקיפוח ועלבון, שזו תכונה שהיא משביטת שכל. זה כמו פחד. יש חוויות רגשיות מסוימות, שאתה חווה אותן, אתה יודע, זה כאילו מכניס אותך לאיזה פינה. אתה כבר לא, אתה יודע, אתה כבר כאילו באיזשהו מצב. עכשיו, אני בא ואני אומר, שבעיקרון, אנחנו היום חיים בפוליטיקת הזהויות, במצב שכל בן אדם יכול להרגיש שהוא מקופח. עכשיו, תדע לך, הקבוצה, לדעתי האתנית, שמרגישה הכי מקופחת, והכי רדופה, נניח, בארצות הברית, זה גברים לבנים שמנים, שמרוויחים פחות מממוצע. זה אנשים שסטטיסטית מרגישים. שהעולם הכי שונא אותם, אין עליהם סדורות בטלוויזיה, הם תמיד הרעים, לא, בסוף נותנים את התפקיד לאיזה מאגר הזה, כאילו, והם גם עוד שמנים, אתה יודע, זה כאילו, אתה יודע, זה כאילו נורא, ומותר לצחוק עליהם, אבל אסור לצחוק על אף אחד אחר, אז צוחקים עליהם כפול. עכשיו, אתה יודע, עכשיו, אתה בא ואתה מסתכל על המבנה הזה, אז אתה בא ואתה אומר, אוקיי, מה אני אעשה עם זה? תגיד לי איזושהי קבוצה, תגיד לי בן אדם, תגיד לי, טרנסג'נדר, הוא מרגיש מקופח, הוא מרגיש שצוחקים עליו, הוא מרגיש, כן? הומו, מרגיש, נכון? שחור, מרגיש, יהודי מרגיש, כן? נמוך מרגיש, אני אומר לך בתור נמוך, רווח בין שיניים מרגיש, ודאי שמרגיש. עכשיו, אני בא ואומר, כולנו מקופחים בפוטנציה. אני, כל פעם שאני מסתכל על אנשים, זאת אומרת, אם אני מסתכל על איזה משהו, אם אני נכנס לאיזשהו מקום, אם יש לי איזושהי בעיה, ואני בא ואומר, בוא, בן זונה, בגלל שאני נמוך, מה, בגלל שהוא נמוך? הוא אומר לי 15 שקל בגלל שאני נמוך? אני יודע שזה לא ייגמר טוב. אם אני בא ואני אומר, רגע, למה 15 שקל? אתה מוכן להסביר לי? כי שם זה 12. יש לי סיכוי לצאת מזה. אז מה שאתה מדבר עליו זה גם זה שבעצם הימין ושמאל זה לא באמת ימין ושמאל בדיוק. זה שטויות. זה סתם שטויות. לא, זה גם שטויות. תשמע, קודם כל אני אומר לך, בתור בן אדם שכן תופס את עצמו בתור איש שמאל, רוב אנשים... מה זה אומר גם שאתה תופס? זהו, לא. אז תראה, אז אני אגיד לך באופן הכי מופשט. זאת אומרת, אני, לתפיסתי, בוא נגיד, בני האדם נולדו שווים, ומבחינתי, זאת אומרת, אם אני רואה מישהו במצוקה, אני רוצה לעזור לו, ולא אכפת לי אם הוא מהדת שלי, או באזרחות שלי, אם יש לו העדפות מיניות כמו שלי. אפשר פה להגיד לך רק איך זה נשמע לימני, זה יישמע כמו אתה מוכר את זהותך עבור עליונות מוסרית. אז יופי. אז אני אומר, עכשיו, השאלה, מה הזהות שלי? כי אם תבוא אליי ותבוא תגיד, שמה,
מה הזהות שלך? בוא נגיד, תבחר יהודית או ישראלית? שתיהן לא. לא, אז בסדר, אבל בוא נגיד... אישית. לא, אבל בוא נגיד, אתה בא אליי עכשיו, אתה בא, אתה אומר, מי אתה? אתה מוכר את זהותך. מי אני? נניח, עומד מולנו מי? סמוטריץ', בן גביר? כן. נניח. אז הוא בא ואומר, אני לא יודע מה, קודם כל יהודי. ואני תופס את התפיסה שלי כקהילת היהודים. כן. אני אומר לו, אחי, אני יהודי. אני יהודי. אני מקבל איומים ברצח, כאילו, אתה יודע, אני יהודי. אני מקבל איומים ברצח מיהודים, חברים שלך. אני יהודי. אתה בחרת להיות איתי, אתה לא קולט שאכלת אותה? איתמר, אתה רוצה אותי בתור שותף לדירה? אני הבן אדם. אם אני והאוונגליסט שמוכן לתת את כל הכסף שלו בשביל לפנות פלסטינאים מעזה, ואני גוססים עכשיו כאן, אתה תציל אותי בגלל שאני יהודי, שאומר שאתה הסכנה הכי גדולה למדינה שלי, והייתי שמח שהיית עף מכאן, או שתציל את העם הזה שתומך בך. הוא יציל אותי, כי אני יהודי. אז יופי, איתמר. לדעתי, התשובה שלך לא אינטליגנטית. זהו. אבל עכשיו יגידו את אותו דבר על מה שאתה אומר. שזה הבעיה שלי, שיש קצת שיח חרשים בין השמאל לימין. אוקיי. לצורך העניין הגיעה לפה אורנה בנאי, והיא אמרה, הביביסטים זה האויב הכי גדול שלי. אני לא חושב. כן, אני לא מכניס מילים לפיך. אני אומר לך שהטיפשות זה האויב הכי גדול שלי, ואני אומר לך, אני הפסדתי, כי יש הרבה. כן, אז אני פשוט מנסה רק לפענח את מה שקורה פה במדינה, ואותי זה מחרפן, כי אני מנסה להבין איך הגענו לסיטואציה שהאנשים הכי רעים בעולם נראים אחד לשני כמו עצמם. מה שהימין עושה, הוא שונא שהשמאל עושה, ומה שהשמאל עושה, שונא שהימין עושה, ואז תופסים אחד את השני על אמירות ויוצאים לרחובות. אז זה יש פרספקטיבה שאתה באמת מצליח לראות את הדברים מהצד, ואז אני בא ואני באמת בא ואני אומר, אתה יודע שאם באמת החוויה של השמאל והימין היא די זהה, זאת אומרת, שניהם חושבים שדופקים אותם ומקפחים אותם, ומה שקורה... אני לא חושב שפה זה אותו... השמאל אני לא חושב שהוא מרגיש מקופח. אתה לא... לא, מה זאת אומרת לא מרגיש מקופח? כשאני מסתכל בסקר ואני אומר, יותר מ-70% מהאוכלוסייה הם רוצים שתהיה עסקה שתשחרר את החטופים עכשיו. כמה? יותר מ-70%. זה מה שראיתי בערוץ 2. כן, עכשיו, לא, עכשיו אני רק בא ואני אומר, זה לא נראה לי נכון. ואני אומר, אני רואה ש-70% רוצים ועדת חקירה ממלכתית, כן? וזה לא קורה. אז אם אתה מרגיש שהדעה שלך היא דעת הרוב, ושיש בן אדם מתוך אינטרס צר, שלא עומד עם הרצף ההיסטורי, כי תמיד היו ועדות חקירה ממלכתיות, מתוך אינטרס אישי, הוא רוצה משהו שהוא בעצם הפעלת דעת המיעוט. אז הימין מרגיש מקופח, למה? כי ב-69 אמרו להם מילים לא יפות. אתה יודע... א', כן. לא, אז בסדר, אז אני בא ואני אומר, בתור בן אדם שטוען שהוא לא ימני. איך אתה מרגיש? איפה הקיפוח שאתה מרגיש? אני באמת מנסה להבין. לא, אז שוב, אני בא ואני אומר לך, קודם כל, המילה קיפוח היא מילה שלדעתי באמת מחוברת לאגו ולאיזושהי תחושת קורבנות, אז אני לא מתחבר אליה. אבל אני בא ואני אומר לך כך, קודם כל, מה שאני מרגיש בגדול, שדמוקרטיות הפסיקו לעבוד. אוקיי, השיטה של דמוקרטיה הפסיקה לעבוד. למה? כי אם יש לי קבוצה של אנשים שהיא הומוגנית באיזשהו אופן, ואני בא ואני אומר, 60% רוצים ככה, ו-40% רוצים ככה, אז בואו נעשה מה שה-60% רוצים. זה הגיוני, כי כולנו שווים. אבל נניח היום, ש-70% רוצים ועדת חקירה, ו-30% לא רוצים, אבל 30% האלה בשלטון, ומה הם רוצים? ומה הם רוצים יותר מהכל? מה הם רוצים יותר מהכל? שאלה שלא הצביעו להם, יאכלו חרה. עכשיו, אני בא ואני אומר לך, דני, אתה יכול להגיד לי שזה לא להסכים איתי, אבל אני אומר לך משהו פשוט, שאתה מסתכל, בוא אני אלך על השמאל, כי נראה לי שכמה שאתה מכחיש את זה, אתה כן ימני, אבל אני אלך איתך. לא, לפי הרטוריקה, אבל זה בסדר. לא, אני אגיד לך למה, אני חושב גם למה אתה חושב את זה. כי אני לא סומך על הממסד כשהוא אומר לי דברים כאלה. לא, בסדר, אבל אני אומר, איכשהו יש הרגשה איתך שאני עושה דוגמאות על השמאל, זה עובד יותר טוב, אז אין לי בעיה. אני אעשה דוגמאות על השמאל. אז תראה, אני בא ואני אומר לך, נניח יש עכשיו את הקטע הזה של גיוס תלמידי ישיבות. כן. עכשיו, אני בא ואני אומר לך, בכל התהליך הזה יש כמה רכיבים. עכשיו, הרכיב אחד הוא לכאורה פרקטי, תשמע, כאילו, מילואים, אתה יודע, אנשים שאני מכיר ב-150 יום מילואים, אנשים קורסים, אתה יודע, בסדיר, בזה, אנחנו צריכים עזרה, זה לא יכול להיות שהם לא עשו כלום, כן? עכשיו, אני אומר, זה כיוון אחד. יש גם פן אחר שבא ואומר, מניאקים, האלה, אני אראה להם, שיראו להם, אני רוצה לראות, שאני אראה שגם הם יפקו בלוויה, אני רוצה לראות, אני אכניס להם, כן? עכשיו, שני הדברים האלה,
אני אומר, מאוד קשה להפריד ביניהם. כשאתה מדבר, אתה אומר, היית בפודקאסט של קפלניסטים, אני הרבה פעמים שאני פוגש קפלניסטים, אני בא ואני אומר, חלק ממה שהם אומרים, ברגעים מסוימים נשמע לי כאילו שהם רוצים שהגורל שלהם ושל הילדים שלהם יהיה טוב יותר, וחלק מה שהם אומרים זה שהם רוצים לבאס את האנשים שלא חושבים כמוהם. בסדר? עכשיו... אני פשוט, רק בא לי לדייק שאני מרגיש... לא, זה טוב שאתה מדייק. מבין אותי לגמרי טוב, אז זה בדיוק. פשוט אני מרגיש המדינה נבנתה על ידי אנשים שמאבדים אותה כרגע. ואתה רואה בקפלן את הזעקה של אל תיקחו לנו אותה. לא, אני נורא מבין את זה. אני לא מבין את זה. אתה יודע למה? כי אני בא ואני אומר, המדינה היא לא שלי, היא שלנו. אתה מבין? עכשיו, בעיקרון זה לא משנה, אתה יודע, זאת אומרת, ברגע שבן אדם בא ואומר, אל תיקחו לנו את המדינה, אז אתה בא ואתה אומר, המדינה שייכת לי בטאבו. עכשיו, היא לא שייכת לך בטאבו, ואני רוצה להגיד לך משהו, שזה מדהים, תראה, אני זוכר שלפני, לא יודע כמה שנים, ראיתי בחורצ'יק צעיר, הגיע לפוליטיקה, נפתלי בנט. עכשיו, נפתלי בנט, הוא התחיל לדבר, היה לו כל זמן דיבור, והוא בא ואמר... מעניין שהשיחה שלנו הפכה לפוליטית לגמרי. לא, בקטע טוב, בקטע טוב, חיממת אותי, אבל בקטע טוב. אז אני אומר, אז תראה, נפתלי בנט, באמת, זה היה משהו מעניין, כי נפתלי בנט בא ואמר, מה זה המדינה הזאת? זה מדינת ישראל. מה המשמעות של מדינת ישראל? דת, כן? אנחנו, מי שלא טוב לו, לך לברלין, אתה לא מאמין בזה, זה ארץ הקודש, חבר, כן. עכשיו, אני בא ואני אומר, הדיבור הזה, הוא דיבור שהוא משכנע לסוגו, היסטורית, את המדינה הזאת הקימו חילונים. באו לכאן חלוצים, לא נפתלי בא, ולא הציונות הדתית שלא הייתה קיימת בכלל, ולא החרדים, וכל אלה הם תפסו על זה טרמפ אחר כך. עכשיו, ואז בא נפתלי, ומספר לי סיפור בדיעבד, נניח סתם, במלחמות ישראל באמת ב-48, וזה פעם, המיתוס היה הזה, שכאילו השמאלנים, הקיבוצניקים, סיירות וזה וזה וזה, ואז בעצם, אתה יודע, עד מלחמת לבנון, וכאילו נניח, הליכודניקים, הריף-רף, לא מגייסים אותם בכלל, אתה מבין? ואז האלו אמרו, אנחנו נלחמנו וזה. אבל אז בא נפתלי, ונפתלי בא ואמר, מי מת שמה? זה המתנחלים מתים, זה הציונות הדתית, אנחנו מתים באלפים וזה וזה. ובעצם מה שהוא בא ואמר, הוא כאילו שכתב את ההיסטוריה. אמר, אתם באו לכאן חילונים, ומתו כאן ב-48, אז אני בא ואני אומר, לא, עכשיו תשמע. אתה אומר בדיוק פשוט את האש שאני קיבלתי עכשיו. אז זהו, לא. זה בדיוק הטענות שאני קיבלתי. עכשיו, מה שאני בא ואני אומר, עכשיו, הנפתלי הזה, שאמר את הדבר הזה, שהוא לכאורה דתי, ימני, כן? ושהוא הפריע לי בתור, לא יודע מה, אגנוסטי שמאלני, אז אני בא ואני אומר, הדברים האלה, הנפתלי הזה הוא בן אדם שהיום תבוא היום לאנשים שקוראים לעצמם ימין, והם ירצו לשחוט אותו. כן, היום, כן. עכשיו, בעיקרון, מה שאני אומר בכל הדברים האלה, זה שמסתובבים לך כל מיני שחקנים בשטח, הם אומרים כל מיני דברים, הם עושים כל מיני דברים, רוב מה שהם עושים הוא לא קונסיסטנטי, זה כמו הסרטונים שאתה רואה באינסטגרם, הסרטון עובד, אבל ברצף של הסרטונים אתה בא ואתה אומר, איזה היגיון דבר הזה עושה. ואנחנו כאילו מוכנים להתאבד על כל מיני דברים שממנו משתנים, אתה מבין? זאת אומרת, כאילו, אז אני בא, אז אני בעד נפתלי בנט, אני נגד, תראה, אני אתן לך דוגמה, בוגי יעלון. בוגי יעלון הוא בן אדם שמבחינה פוליטית המון פעמים מצאתי את עצמי, כותב נגדו, מפגין נגדו. עכשיו פתאום בוגי יעלון אומר משהו אחר, אתה מבין? עכשיו אני בא ואני אומר, בוגי יעלון, במציאות שאנחנו חיים, הוא כבר לא ישות מונוליטית. אתה יודע, הוא ימני, הוא שמאלני, הוא עושה יוגה, הוא מתנחל. כיבסו את השם שלו. כן, עכשיו בעיקרון, הוא קרשים למדורה שבעזרתו, אתה יודע, אפשר להתניע תוכנית של פטריוטים, אפשר לריב, אפשר לעשות בעד ונגד, אפשר לעשות כל מיני דברים, אבל בעיקרון, אתה יודע, זה כבר לא משהו מונוליטי, הבוגי יעלון הזה. יש רק משהו לגביך שאני לא מצליח להבין. כן. אני רואה שמקומם אותך משהו באופן שבו אנחנו ניגשים לעניין הזה, כן. ואתה מגיב כמישהו באמת מתוך המחנה הזה, של המדינה עכשיו חומקת לנו מבין הידיים. לא, אז קודם כל, תראה, הדברים באהבה אני רוצה להבין. לא, בטח, אני אומר, אני, קודם כל, שום דבר במציאות, הוא לא מפעיל אותי, כמו העניין הזה, שאני מרגיש שאנשים, בוא נגיד, אוחזים בטיעון בצורה לא נכונה, כן? עכשיו, זה מה שאני מגיב אליו. עכשיו, הדבר שאני הגבתי אליו, זה שאתה דיברת על תחושת הקיפוח של הימין, כן? עכשיו, אני בא ואני אומר לך, שוב, אני גדלתי בבית ימני, כן? אתה יודע, כל מיני... אני למדתי בבית ספר, כל הילדים אצלי בבניין, למדו בבית ספר יותר טוב ממני, ואני הלכתי לבית ספר גרוע, כי להורים שלי לא היה פנקס אדום. זה בדיוק הסיפור, אתה יודע, זה הסיפור... זה, כן. עכשיו, אני בא ואני אומר, אתה יודע,
שהייתי בכיתה ט', גם בנות לא רצו לצאת איתי כי הייתי נמוך. ונשארתי נמוך, אבל לא מוכנות לצאת איתי. עכשיו עכשיו השאלה, כמה אני אנהל על הדבר הזה. עכשיו אני אומר שאתה מדבר על תחושת קיפוח. אז אתה יודע, דוד לוי, אתה יודע, כל מיני אנשים, יש המון המון מה לאחז בזה. אבל אני חושב שהיום, ב-2024, לדבר על תחושת קיפוח שאפקטיבית, אתה יודע, אני אומר, אפקטיבית, הליכוד שלט רוב השנים, כמעט ב-30 השנה האחרונות בשלטון, כשהוא כל הזמן מייצר כל מיני איזשהו נרטיבים, שגם בשלטון הוא מקופח. אתה יודע, אז אני בא ואני אומר, אתה יודע, זה כאילו, אין לי בעיה עם זה שזה יהיה מין או שמאל. זה פשוט נראה לי מין טיעון מקושקש ולא חד. אני לא נתתי את זה אני כטיעון בכלל. כן. זו תחושה שאני יודע שאנשים שמאזינים לנו כרגע מרגישים. זה הכל, צריך רק לשים את זה במקומו. לא, ברור. אבל אני בכלל, הטיעון, החלק שבו אני אשמח להיכנס איתך לעובי הקורה, שזה העניין של התרבות, העולם הזה של תרבות, אומנות, וספרות ואפילו עיתונאות בסגנון, אתה יודע, שזוכים עליו בפוליצר, מה שנקרא, עיתונאות לשם העיתונאות, יש לה, מאבדת את האחיזה פה בישראל, לדעתי. אני חושב בעולם. אולי גם בעולם. אבל מה שפה נורא מיוחד ובולט בשנה האחרונה, זה כמה שהמזרח התיכון הוא מקום מאוד ספציפי, שמדבר בשפה נורא ספציפית, ויצרנו פה איזשהו בין כלאיים, כמו שאמרת, החילונים שהגיעו לפה, שיצרו את המקום הזה, יצרו פה איזשהו משהו שלא בדיוק מתברג טוב בבורג, והיום הכוחות החזקים יותר, שדרך אגב, כל מה שאמרת לגבי הסקרים, אני לא קונה את מה שרואים ממכוני הסקרים, ועל זה גם אני חוטף. לא, אז אני אשאל אותך שאלה בתור בן אדם שתיאורטית מייצג את המחנה, זאת אומרת, קודם כל, אתה יודע, אתה לא קונה סקרים, זה בסדר, אנחנו חיים בתקופה שכל פרט שלא מוצא חן בעיניך, אתה יכול להטיל בו ספק, וזה בסדר. לא, גם, לא יודע אם ראית, דונלד טראמפ היה אצל ג'ו רוגן לפני הבחירות, שדרך אגב, הרעיון שכנראה חרט את גורל הבחירות, כי היה שם 150 מיליון צפיות בכל מיני דברים, או יותר, והוא אומר שם שהוא סירב למכוני סקרים שהציעו לו את שירותיהם, $500,000 אתה קונה סקר שמראה חצי-חצי. לא, אבל שוב, תדע לך שנניח הסוג הזה של הטיעונים, שאגב, הוא גם נשען על זה שהטכנולוגיה מאוד מאוד מתקדמת, הוא בעצם מייצר מציאות, שאני לא בא ואומר לך אם סקרים טובים או לא. תראה, אני ואתה מדברים. עכשיו, אנחנו צריכים לדבר על מציאות. עכשיו, אתה יודע, שאם הייתי מסתכל, לא יודע מה, לפני 3 או 4 שנים, אז מילת השנה של מילון מרים ובסטר הייתה gaslighting, אתה זוכר? כן. עכשיו, אתה שמעת מישהו אומר gaslighting השנה? האמת שמלא. אבל אני מבין מה אתה אומר. אני כמעט לא שומע. עכשיו, אתה יודע למה? כי בעיקרון, gaslighting זה אומר ששנינו מדברים על אותה מציאות, ואני משחק לך במוח, ואני אומר לך, לא, דניאל, זה לא שולחן, זה פיל, כן? עכשיו אני אומר, לדעתי, בעולמות שלי לא משתמשים בזה כבר, אתה יודע למה? כי אני ואתה כבר לא חולקים עולם. זאת אומרת, אין כאן שולחן או פיל, אני ואתה לא באותו חדר כבר. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד לך, שברגע שאנחנו נמצאים במקום שאתה בא ואתה אומר, אני לא סומך על סקרים. אתה יודע מה, אני גם לא סומך על מדע. אני גם לא חושב שנחתנו בכלל על הירח. לא הלכתי לשם. לא, אבל שאתה בא, תראה, אבל יש כאן איזשהו משהו נורא נורא פשוט, כי אנחנו יכולים לבוא ולהגיד בשיחה, סקרים זה פעם היה כלי שהיינו מסתמכים עליו, עם הטיות, נניח אנחנו אומרים ימנים לפעמים משקרים בסקרים, נניח כי הם רוצים לא יודע מה, או לא אומרים מה מצביעים, אבל יש איזשהו סוג של חשיבות מסוימת, אנשים פועלים לפי זה, אני אתן לך דוגמה, נניח שרצו לעשות את הרוטציה בין גנץ לביבי, אנשים בליכוד אמרו, היום בסקרים הוא מקבל 7 מנדטים, איך בן אדם שקבל 7 מנדטים יהיה ראש ממשלה? אפשר לשאול אותם אנשים, אגב, איך בן אדם שעומד בראש משרד האוצר ומכתיב את מדיניות הממשלה, לא עובר את אחוז החסימה, אבל לא משנה. אתה יודע, הטיעונים הם תמיד משתנים כאילו לפי הצורך, אבל אני אומר, אבל בעיקרון, הסקרים, היום משהו רלוונטי שהתייחסו אליו. עכשיו פתאום בא טראמפ ואמר משהו בתוכנית ששמעו אותה הרבה אנשים שזה לא רלוונטי, כי אני לא יודע למה זה רלוונטי, אבל שמעו אותה הרבה אנשים, ואמר, אבל מה אכפת לי סקרים? לא סומך על סקרים. בסדר. אתה יודע, עכשיו אני בא ואני אומר, אתה גם יכול להגיד, אני לא סומך. סקרים זה סטטיסטיקה. אבל זה לא בדיוק אותו דבר. אז אני בא ואני אומר,
אתה יודע, בן אדם מאוד מאוד נחרץ, מאוד מאוד נמרץ, מאוד, עם המון זמן פנוי, ואני בא ואני אומר, אני רוצה לשכנע אותך במשהו. אבל בשביל לשכנע אותך, אנחנו צריכים להסכים על כמה דברים. עכשיו, אני בא ואומר, אנחנו חיים בעולם שיהיה לנו יותר ויותר קשה להסכים על דברים. כי אם נניח, אני אראה לך תמונה, אז תגיד לי, זה יעשו, זה פוטושופ, כן? אם אני אבוא ואני אגיד לך, תקרא אתר, אז הוא יגיד, זה מפוברק, זה מציאות. עכשיו, בעיקרון, אני בא ואני אומר, לנו יש בעיה, כי אני ואתה, בשביל סתם לנהל שיחה ולא סתם להגיד מילים, או שאני שיר שיר, ואתה תשיר שיר, אז אני בא ואני אומר, אנחנו צריכים להגיע לאיזשהו מקום, שאנחנו באים ואומרים, אלה כללי המשחק, אז אנחנו מסכימים. אני חשבתי שזה מה שאני עושה, זאת אומרת שאני חושב שהשיטה המדעית היא האמת, זאת אומרת, אמפיריק דאטה, מה שנקרא, זאת אומרת, peer review, כזה, אני עושה ניסוי, תפריחו לי אותו, לוקחים 500. אז אני בא אליך מדעית, אז יופי, אז בוא אותך מדעית, אני תוקף אותך מדעית. אני בא ואני אומר לך, ועדת חקירה... תתקוף, אנחנו... לא, למה? אנחנו במאה ה-21, אם אני עכשיו לא נתקוף, מתי נתקוף? אז אני אומר לך, אגב, זה שאני מדבר ככה, זה אומר שאני חד, זה לא שאני, אתה יודע, נגד או משהו. אז אתה רואה, מרוב שאני שמאלני ואפולוגטי, שכחתי על מה דיברנו. אני לא סיימתי רק את זה, שאני אומר שפשוט אם אנחנו הולכים עם זה שהשיטה המדעית היא מה שעובד, אני חושב שהדוגמה ספציפית של סקרים בעת הנוכחית, היא משהו שבא להגיד הפוך. בא להגיד שאפשר להטות דברים ולרמות פשוט מראה לך מציאות אחרת ממה שכל אז עזוב סקרים, ועדת חקירה ממלכתית, בוא, בלי סקרים. אני אומר לך משהו נורא נורא פשוט. יש משהו שהוא הוחלט כחוק, והיו ועדות חקירה ממלכתיות לאורך ההיסטוריה, אתה יודע, אפילו עמית סגל עם הווטאבאוטיזם שלא צריך לפרק את זה, ועל פי חוק אומרים שעושים את זה באופן מסוים. עכשיו, הממשלה הזאת רצתה להקים ועדת חקירה ממלכתית, בדיוק לפי אותו מודל, לבדוק רוגלות של המשטרה. כן? זה מה שהם אמרו, ביבי אמר, אני רוצה לעשות ועדת חקירה. עכשיו, זה אומר שבנקודת זמן, שאני מדברת איתך על נקודת זמן של, אני לא יודע מה, שנתיים, שהכלי הזה, שהוא כלי שהוא פועל 75 שנה, אנשים חשבו שהוא טוב, והכלי הזה אומרים שכמה שאירוע יותר חמור, ככה חשוב יותר להפעיל אותו, וכמה שיותר מהר. זה כמו ניתוח. כן. עכשיו פתאום אנחנו מגיעים לדבר, עברו 14 חודשים, שאנחנו יודעים שבשביל התחקיר כמה שמתחילים אותו יותר מהר, מגיעים יותר מהר לאמת. עכשיו, אותה ועדת חקירה שעשו במלחמת יום כיפור, שעשו במקומות אחרים, אנחנו לא עושים אותה. עכשיו אתה תישען על המתמטיקה ועל הלוגיקה, ועל אחותך ששולחת לך וואטסאפים ועל ידי טלפוני, ותסביר לי מה ההיגיון, ומה צריך לעשות, ומה צריך לעשות לפי ההיגיון האחר. כן, אז אני בטח לא חושב אני רק אומר לעשות ועדת, אין פה, כן, 70% אתה אומר הסכמה בקרב העם, אני מאמין בזה. לא, כן. אבל הקטע הוא פשוט שהאנשים שהם מי שאתה חושש ממנו, ואתה אומר שהסקרים הם מראים... אז לא, אז אני שואל אותך שאלה, רגע. כי אנחנו חיים כמו בסרטון שלי אינסטגרם, כי נכון, ביבי בא ואומר, אני הייתי נגד ההתנתקות, והוא הצביע בעד ההתנתקות, אבל זה כבר היה בסרט אחר. נכון. אז אני בא ואני אומר לך, אתה בא ואומר, האנשים האלה שהיו נגדנו. בסרטון של האינסטגרם, אתה בא ואומר, האנשים האלה היו נגד הימין, בהיסטוריה. אבל אני בא ואני אומר לך, שאני יכול להראות לך המון ציטוטים של ביבי, לאורך ההיסטוריה, שהוא בא ואומר, חשוב בית משפט עליון, חשוב בית משפט חזק, ברור. צריך לעשות ועדת ממלכתית. עכשיו, אני בא ואומר, שהוא אומר את זה על הרוגלות, זה היה לא מזמן. אז אני בא ואני אומר, איך שהוא רוצה לעשות את הוועדת חקירה האלה, הוא לא בא ואומר, אני רוצה לעשות את הרוגלות, אבל אני לא רוצה את השופטים, כי הם שונאי ישראל. איך לפני שנתיים זה לא פעל, ועכשיו זה כן פעל. עכשיו אני אגיד לך משהו נורא נורא פשוט. ביבי כל פעם, או בכלל, הממשלה, כל פעם, או גם טראמפ, כל פעם שבית המשפט פוסק לטובתו, הוא אומר, אחלה בית משפט. כל פעם שהוא פוסק נגדו, הוא אומר, לא, כמו שטראמפ אמר, אם אני אנצח, אחלה בחירה. אם אני לא אפסיד, לא מבטיח שאני מקבל את זה. אז אני בא ואני אומר, זה הסיסטם. עכשיו אני אומר, מתוך הסיסטם הזה, אתה יכול ללכת איתו, אתה יכול לא ללכת איתו. זה לא, עכשיו, אף אחד לא ישכנע אותי, אתה יודע, ואגב, אני גם יכול לראות אותך, אתה יודע, זאת אומרת, כל היועצים המשפטיים, וכל אנשים, אתה יודע, תלך על ליכוד, בני בגין, דן מרידור, אנחנו כבר שכחנו שהיו אנשים כאלה. אתה יודע, אני אומר, ז'בוטינסקי, הוא כל הזמן נשען על שלטון החוק. השלטון החוק הזה זה דבר שהוא חשוב, שהוא מהותי. זה לא יכול להיות שתהיה לנו היסטוריה של 73 שנה, ואז פתאום למחוק אותה. או שזה כן יכול, כמו שאלמוג כהן בא ואומר, תוכיח לי שאהוד ברק היה ראש ממשלה, אתה מבין? כמו שהאדם ברח,
פרח מזיכרוני, ואולי בצדק, לא זוכר איך קוראים נחמן שי, כן? אני לא יודע מי זה נחמן שי. אז אני בא ואני אומר, אנחנו חיים בעולם של בורות וחול. אני אספר לך סיפור, באמת, אתה יודע, אפרופו שירים. שהתחלתי לעבוד עם ארקדי, אז ארקדי אמר, בוא, תכתוב שירים וזה וזה. אז אמרתי לו, על מה נכתוב שירים? הוא אומר, לא יודע, קורא לך משהו, תכתוב שיר. אז הזמנתי וולט, והגיע שליח של וולט, והוא הביא את המשלוח, אמרתי לו תודה, הוא היה מאוד נחמד, אמר בבקשה, ואז הוא התחיל לרדת כמה מדרגות, ואז הוא עצר, חייך אליו, ואמר לי, אני יודע מי אתה. אז אמרתי לו, כן? אז הוא אמר לי, אתה כתבת את ההמנון. ואמרתי לו, לא, אני כותב ספרים. הוא אומר לי, אתה רואה, זכרתי והלך. עכשיו, אני אומר לך באמת, בתור בן אדם מבוגר, לפני 10 שנים, אף בן אדם לא היה חושב שאני בן 140 וכתבתי את ההמנון. באמת, זאת אומרת, אני אומר, העניין הזה של איזשהו סוג של גוף ידע, היסטורי, להבין איפה אתה חי, העובדה, כמה שהייתי יכול לבלבל לך את המוח ולהגיד לך, אתה יודע, לפני 82 שנה חיו כאן רק ג'ינג'ים, ואז פתאום, לא יודע, מה באו פלסטינאים, יראו אותם מטיל, אתה יודע, אז פעם הייתי פחות מסוגל לעשות את השפיל הזה, זאת אומרת, פעם היו מעט דברים שכולם ידעו. היום כבר אין כלום, כל אחד בונה את הגוף ידע שלו. אני יכול להגיד לך, אתה יודע, תראה, אני מרצה באוניברסיטה. עכשיו, אחת הדרכים הכי טובות להסביר דברים זה בעזרת דוגמאות. עכשיו, אתה עושה את זה הרבה, כן. אני עושה את זה הרבה. אנלוגיות ומטאפורות. ואנלוגיות. עכשיו, אני אומר, הרבה פעמים, אתה יודע, שהייתי מלמד, אז הייתי בא והייתי אומר, אתם יודעים, זה כמו, לא יודע מה, זה כמו בסרט כשארי פגש את סלי. או זה כמו בספר של עמוס עוז, אותו הים. כן? עכשיו הייתי אומר דבר כזה. עכשיו, היום, אני כבר לא משתמש בדוגמאות תרבותיות, כי אם אני לא מדבר על מאסטר שף, אז לא כולם מכירים. תמיד, זה לא משנה על מה אני מדבר. אתה מתאר את זה כהידרדרות האינטליגנציה? לא, זה לא הידרדרות, אתה יודע, זה בטח לא אינטליגנציה, מדובר על השכלה, אבל מה שאני בא ואני אומר, שהגוף, הידע המשותף, שאני יכול להסיק, שאני מדבר עם אנשים, כאילו, אתה מבין, זאת אומרת, בוא נגיד, כל אחד מאיתנו מספר לעצמו סיפור אחר על המציאות. אבל פעם, היה לנו הרבה סיפור משותף, כאילו נניח, אתה היית מקבל את האוגה עם התות למעלה, ואני הייתי מקבל עם הדובדבן למעלה. אבל שנינו היינו אומרים, יש אוגה. היום אנחנו יכולים לחיות בכאלה נרטיבים, אתה יודע, שהם באמת, אתה יודע, זאת אומרת, בגלל זה, נניח בארצות הברית, אתה יכול לפגוש שחקנים מה-NBA, שהם יגידו לך, הכדור הארץ שטוח, ואדם לא נחת על הירח. עכשיו, אני אפילו לא אומר לך שהם טועים. יכול להיות שכדור הארץ שטוח, ובאמת אדם לא נחת על הירח. ואני אומר, הבעיה שלנו, שעם בן אדם כזה, יותר קשה להידבר איתו על אסטרונומיה. כי יכול להיות שאני טועה, ויכול להיות שהוא טועה, אבל אנחנו לא יכולים ללכת אפילו צעד אחד קדימה, כי אנחנו לא מסכימים על כלום. אז איפה אתה מראה לי את זה? בפוליטיקה? לא, ספציפית פה, בשיחה. בישראל, אני בא ואני אומר, אז שוב, אני בא ואני אומר, תראה, אם אני יושב, ואם אני יכול לשבת היום עם חברי ממשלה, והם יגידו לי, החטא הקדמון זה היה זה שההתנתקות ושהורדנו את ההתיישבות בעזה. ואנחנו, מפלגת הליכוד וביבי, תמיד היינו נגד זה. ואני אומר, אתם לא הייתם נגד זה. ביבי הצביע בעד. ואומרים, תשתוק, אנחנו תמיד היינו נגד זה. אז אני נמצא בבעיה. עכשיו, אתה יודע, תראה, אם אני בא ואני אומר, תשמעו, ביבי אמר שהחמאס הוא נכס, הוא לא נטל. גם סמוטריץ' אמר את זה. גם הראי סגל, היה לו טוויט כזה. ואז אומרים לי, אתה שמאלני, מניאק, אתה אוהב ערבים. עכשיו, אני בא ואני אומר, זאת רמת הטיעון. אני עוד לא פגשתי את הבן אדם, כולל ביבי, שאולי פעם יבוא, לא יודע, על הפודקאסט שלך, כי לערוץ נורמלי הוא לא מוכן להגיע, אז אני בא ואומר, אולי, אתה ראיין אותו ואת ברדוג, ובבת אחת אני יודע, תעשה איזה מין משהו רב שיח. הוא יבוא. אבל אני בא ואני אומר, אבל איפה התשובה הלא הרגשית, השכלית, שאנשים שהם באים ואומרים, רגע, תראה. לאיזו שאלה? לא, סמוטריץ' אמר שהחמאס הוא נכס ולא נטל, וצריך לעודד אותו ולהחליש את הרשות הפלסטינית, וגם ביבי אמר את זה, וגם מנחים בערוץ 14 אמרו את זה. אבל, ומשהו, נניח, אתה יודע, כמו שביבי, ינון מגל אמר שהניצחון המוחלט, שביבי מדבר, הוא לא מדבר רק על עזה. אבל עכשיו הוא אומר שהוא כן מדבר רק על עזה. אז אני אומר, יש כאן לקונה, אז תבוא ותגיד לי, חשבתי שהוא מדבר על עזה, אבל אז הראש שלי נכנס ממש חזק במשקוף,
ושמעון ריקלין נתן לי נשיקה ללחי, ופתאום הבנתי שהוא לא אמר. ממש מעניין מה שאתה אומר. עכשיו, אבל אני רוצה בכוונה, אתה מדבר על בעצם לאמת, וזה... אני מקווה שזה לא יישמע רע. לא, דווקא כמה שיותר נריב, יהיו לך יותר לא, להפך להריב, גם אני לא בטוח. אני גם לא מסוגל להריב כמעט עם אף בן אדם במצבי. זהו, לא, ברור, זה אווירה נורא חברית, אבל... אני מקווה שזה לא יישמע רע, לא התכוונתי בהקשר של אליך. אני מתכוון שהרצון לאמת עובדות עם עובדות, הוא ברור למה הוא מגיע. אבל זה שיח הקר קצת בתוך המציאות כרגע. נכון. ולא בגלל שאי אפשר להסכים מהי האמת, אלא כי כמו שאתה אמרת בהתחלה, מדובר פה על ריב שהוא רגשות. הפוליטיקה ברובה היא הבחירה הרגשית. אז בגלל זה יש איזשהו משהו, אתה יודע, בגלל זה יש איזשהו משהו היכולת שלי להתמשק לדבר הזה היא מאוד מאוד מוגבלת, אתה מבין? אז זה משהו שאני מזהה מכל המחנה הקפלניסטי, שבא בקטע עוין, קיבל אותי כעוין אליו, שאני בא באהבה, באמת, אני ניסיתי שם לבוא, אתה יודע, לשפוך אור אחר על משהו מה שהם רואים. וזה התקבל בשיא הרע, כי באים, תאמת את זה עם העובדה הזאת והזאת, ואני... שנייה, רגע, אתה מדבר... אתה באת לחשוב, אתה לא באת לריב. כן, אני באתי לפתוח את הראש. אבל תראה אפילו גם אני, איך שאני מתנהל בדיאלוג איתך. עכשיו, אני בא ואומר לך, כל הדברים האלה, זה הכל סוג של התניה. עכשיו, אני אומר, התניה, כיום, התניה קיימת, שאתה בא ואתה אומר, זאת האמת שלי, כל בן אדם שהוא בא, אני עם הרובה שלי על הפורץ', מה אתה רוצה לעשות את האמת שלי? אתה רוצה, אני אדפוק לך כדור בראש. עכשיו, אני באמת אומר, שאתה מדבר על איזשהו מונחים של סקרנות, או כל מיני דברים כאלה. תראה, אני אתן לך דוגמה, נניח, ששוב... אתה פשוט, נראה לי, הבסיס של כל הדיון הזה, הוא האם אתה חושש מהקרע בעם. אז שוב, אני בא ואני אומר לך, אז אני אגיד לך כמה דברים. אין קרע. לא, אין עם. זה מה שאני רוצה להגיד לך. לא, מה שאני רוצה להגיד לך, שלטווח הארוך, תראה, היום אנחנו מחלקים את עצמנו, נניח אנחנו באים ואנחנו אומרים, יש ישראלי, יש צרפתי, כן? עכשיו, מה אני בא ואומר לך, אתה רוצה שתהיה לך חברה ישראלית או צרפתי? אתה אומר, בטח ישראלית, כן? עכשיו, אני אומר, זה איזשהו סוג של חלוקה, אבל אני בא ואני אומר, ששוב, תסתכל על ארצות הברית ותסתכל על ישראל. אז אני בא ואני אומר לך, מה זה היום? מה זה מבחינתך אמריקאי? נניח, סתם, אני אומר, לחנך את הילד שלך שיהיה טרנסג'נדר, או לאסור על הבת שלך להפיל. אז אני בא ואני אומר לך, לפני חודשיים זה היה לאסור על הבת שלי להפיל, בעוד שבועיים זה יהיה לחנך את הבן שלי שהוא טרנסג'נדר, תלוי, אתה יודע, פעם זה ככה, פעם זה ככה. עכשיו, בעיקרון, מה שאני בא ואומר, שאתה מסתכל על המושג הזה של ישראליות. עכשיו, אני לא אומר לך את זה, אין אידיאולוגיה, אני לא בן אדם פרקטי, אני באתי גם, אתה יודע, לקדם את הספר שלי ואת המופע שלי עם ארקדי, ובסוף אנחנו מדברים על משהו אחר, מרוב שאני לא מחובר לעשי. לא, אבל אני באמת אומר שיש איזשהו מין משהו באופן שבו אנחנו כאילו מתגלגלים עם המציאות שהוא מביא אותנו, למקום שבו הפער בינינו לבין האנשים שהם בני עמנו, הוא הרבה יותר גדול מהפער בינינו לבין אנשים זרים. כי נניח, כי, תראה, אגב, אתה רואה את זה, תראה, זה נורא מעניין, אבל נניח, מנסור עבאס הוא דוגמה מעולה לזה. מנסור עבאס, מהמון בחינות, הרבה יותר מתאים לו להיות בקואליציה של הימין. למה? כי הוא מוסלמי אדוק, הוא הומופוב, כן? הוא שוביניסט. לא, אני בא ואומר לך, אגב, הוא... תחטוף על זה, שרק שתדע. לא, אגב, לדעתי, הוא הפוליטיקאי הכי אמיץ. הוא ובנט, כסופר, הם שני הפוליטיקאים שאני הכי מעריץ אותם, מאז שבגין היה שלטון. באמת, אנשים, מהבחינה, אני לא אומר שאני לא אצביע לזה ולא אצביע לזה, אבל זה לא משנה. הם אנשים אמיצים שהם לא בילאו את התפקיד שהיה כתוב להם בהיסטוריה, ואמרו, אנחנו רוצים לשנות כאן משהו. אנחנו באמת רוצים לעשות. אנחנו לא באים על טייס אוטומטי. אבל מנסור עבאס, המון דברים, אתה יודע, הוא ובן גביר וסמוטריץ' הם יכולים לקדם המון חוקים ביחד. כי שבן גביר הוא לוקח דקה חופש מלשנוא ערבים, אז אני אומר, אז בעיקרון הם רוצים שבנות ישראל ובנות ערב יהיו תמות, שאנשים, אתה יודע... זה נשמע נורא למאזינים, אני רק ברשותך יכול לעשות פה איזשהו דיסקליימר שירגיע את האוזן למי שזה צורם לו, שכמו שפייגלין אמר אצלי בפודקאסט, שקל נורא להסכים בין השבטים שיודעים בלב שלם מי הם. זאת אומרת, להגיד,
אני יהודי שמאמין בארץ ישראל השלמה, קל לי מאוד להתמודד עם ערבי שאומר, אני מאמין כאילו משהו שהוא נורא קיצוני ונגד, ואז אפשר לשנוא אותו כמו שאנחנו אוהבים. ואז אפשר לדבר, כביכול. או להילחם. מישהו שנמצא בין לבין, קשה להתדיין. אבל שוב, אבל אני בא ואני אומר, שאם אתה מוריד את הסטיגמות, אז אני בא ואני אומר לך, שבאמת, תראה, כשאני מסתכל על מנסור עבאס, אז אני בא ואני אומר, קודם, הוא שמרן, כן? הוא מחזיק בכל מיני ערכים, הוא בעד שמירה וכבוד הדת, כל דת, כלשהי. אז אני בא ואומר, הרבה יותר, אתה יודע, הוא יותר קרוב לגולדקנופ, למישהו שרוקד על הגלה במצעד הגאווה. לגמרי. אבל רצה הגורל שהוא ערבי, אתה מבין, אם הוא היה יהודי והוא היה נגד הומואים, אז הוא היה מוצא לעצמו חברים אחרים. עכשיו אני אומר, אני גם בא ואני אומר לך שיש משהו נורא נורא פשוט. אנחנו היום חיים בעולם, שאתה בא ואתה אומר, אני מסתכל על בן אדם, יש משהו אחד שהוא לא עושה טוב, אני פוסל אותו. עכשיו אני מסתכל על מנסור עבאס, אני בא ואני אומר, זכויות נשים, זכויות להט"בים, יש לי בעיה איתו. הרבה דברים אחרים, אני אומר, כל הכבוד מנסור. עכשיו, זה העיקרון, שאתה מסתכל על איזשהו סוג של קהילה. השכן שלי, אתה יודע, שומע מוזיקה חזק, כן? חונה לא טוב, אבל אחלה בן אדם, אתה יודע, ותמיד מביא לי חצי מהאוכל שהוא מכין. עכשיו, אני בא ואני אומר, החיים זה דבר מסובך, אין כזה. עכשיו, אתה בא שבאים אנשים אליך כמו רוטמן, או כמו, מי אתה אמרת שהתארח אצלך? פנגלין, אז הם באים ואומרים, אחי, אל תעשה לי סרט דרמות שהוא גם בסדר ולא בסדר, תביא לי סרט אקשן. מה רוטמן אוהב? שר הטבעות, כן? תביא לי שהרעים עושים, ואז אני מוריד להם את הראש. הכי מבלבלים, זה אנשים כאלה שהם גם ככה וגם ככה, אבל אני בא ואני אומר, אחי, רוטמן, פייגלין, זה בני אדם. בני אדם זה דבר מורכב. יש לך נקודות השקה אליהם. בן אדם שחותך אותך בצומת וכמעט הורג אותך. אתה שונא אותו, אבל הבן אדם הזה, יכול שאתה תפגוש אותו בארומה, ויהיה חסר לך 2 שקלים, והוא ישלים לך את זה לגבינית, ואז אתה כן תאהב אותו. עכשיו, אני לא אומר שהכל רלטיבי, אבל השאיפה הזאת, שאתה אומר, בוא נשים אותו במקום ברור, בוא שיגיד על אכבר ורוצה להרוג אותי, ואז אני אדע לראות בו, שהוא לא יבוא ויגיד, אולי נחיה ביחד, אולי לא. עכשיו, אני אומר, אין מה לעשות, החיים זה דבר מבלבל, אנחנו חיים דרך פילטרים שעוזרים להפוך אותם לשטוחים ופשטנים, ועוזרים לנו לשנוא דברים, ואז בגלל זה שאנשים חיים דרך הפילטרים האלה, למי שאתה לא תבוא. אני כבר יכול להגיד לך, דניאל, בתור כזה אדם מבוגר ממך, אני ואתה לא באים לאף אחד טוב. כל בן אדם שאנחנו נשב איתו מספיק זמן, אז הוא יבוא ויגיד, אבל זה לא לפי הפרוטוקול. אבל רגע, אבל אם אתה ימני, אז למה אתה אומר שפשע מלחמה? רגע, אבל אם אתה שמאלני, למה אתה אומר שזה מעצבן אותך שמדברים בין נקבה? לא מסתדרים טוב עם משבצות. כן. עכשיו, שוב, אתה יודע, מבחינתי, אתה יודע, הדבר הזה זה כאילו, אתה פעם קבוצת כדורגל, אתה אוהד קבוצת כדורגל? כן. איזה קבוצה אתה אוהד? היום אני שבור לב ממה שקורה לסיטי. למנצ'סטר סיטי. וואו. אבל אני אוהד הצלחות, אני זזתי. אז זהו, אני מכבי פתח תקווה, אני אוהד כישלונות, אתה רואה? אני אומר לזה. ממש, לא, אני הולך עם איפה שגוורדיולה. אז אני בא ואני אומר לך, כאילו שאלה, זאת אומרת, וזה באמת שאלה, ודווקא עולם האוהדים, עדת כדורגל ופוליטיקה זה עולמות מאוד דומים. כן, שוב, נתת את זה כדוגמה עם האמוציונליות, שזה משהו מאוד שרירותי. עכשיו, אני בא ואני אומר, תראה, אם אתה אוהד כדורגל, כן, ואתה בא ואתה רואה שלא יודע, שחקן מהקבוצה שלך, ושחקן מקבוצת יריב ושחקן של סיטי, מדברים באיזשהו מקום, ואז השחקן של הקבוצת יריב עושה לו יאללה, ואתה רואה שהוא סתם עשה לו יאללה, ואז הוא עושה איי, הוא פגע לי בעין, נפל. כן, עכשיו אתה בא ואתה אומר, בשם העדתך לסיטי, אתה רוצה שיוציאו לשחקן ההוא כרטיס אדום. בשם העדתך לענף הספורט שקוראים לו כדורגל, אתה רוצה שלא יוציאו לו כרטיס אדום, כי הוא לא עשה משהו רע. עכשיו אני בא ואני אומר, אנחנו חיינו בתוך עולם של התלבטות, שאנחנו באים ואומרים, וואלה, שלא יוציא לו אדום, כי הוא לא עשה לו עבירה, שכן יוציא לו אדום, כי 10 שחקנים אנחנו קוראים אותם, שלא יוציא לו. היום אנחנו לאט לאט בעולם שאנחנו אומרים, שיוציא לו אדום. למה? כי הוא מהקבוצה היריבה. שיוציא לו אדום. זה לא הייתה עבירה. למה? כי הוא שבר את הרגל למישהו מהקבוצה היריבה. עכשיו, אני בא ואני אומר, עכשיו, אתה יודע, בעולם הזה זה בדיוק העולם שאתה מדבר עליו. אנחנו אוהבים ערבים, אתה יודע, שמנים כאלה, מדני דין, שמריירים מהפה וצועקים שהם לא רוצים מדינת ישראל. זה הערבים שאנחנו אוהבים. למה? כי איתם קל, שוברים להם את העצמות. עכשיו, אתה בא ואתה אומר, כל הסיפור שיוליד את כל בלבולי המוח האלה, התפכחות מההתפכחות שאני ממש לא מתחבר עליהם. אני בא ואומר, כל הסיפור הזה, זה התחיל מזה, שבעצם הייתה את הרשות הפלסטינאית והחמאס. והיו אנשים שאמרו, בוא ננסה לעודד את הרשות הפלסטינאית. למה? כי הרשות הפלסטינאית יש תקווה שנוכל להגיע איתם להסכם.
ואז באו אנשים שאמרו, אבל אנחנו לא רוצים הסכם, אז בואו נעודד את החמאס, כי איתם בחיים לא נגיע להסכם. ואז פתאום הקטע הזה שאנשים שאתה לא מגיע איתם להסכם, גם לפעמים רוצחים אותך. אבל זה סיפור אחר, זה נגיע בפרק הבא. אז אני בא ואני אומר, אז יש כאן איזשהו מין משהו, שאם אתה בא מתוך אינטגריטי, מה הבעיה הכי גדולה שלי? ואגב, זה הבעיה שלי גם עם השמאל, גם עם הימין, גם עם כל הפוליטיקאים. אני בא ואני אומר, כל המאזינים של הפודקאסט, לא יודע מה, שחמים עליך, שולחים לך הודעות, יש לי הצעה, באמת, הצעה הכי טובה. אני בא ואני אומר, לדעתי, אף בן אדם שישב בממשלה הזאת, לא צריך יותר לשלוט בגורלי, כי מבחינתי לא עשה עבודה טובה. אבל אני זורק לכם בונוס. אף בן אדם שהיה בכנסת, בסדר? לדעתי, סתם אני אומר, מישהו שישב באופוזיציה, לא יודע מה, מספר 3 של בני גנץ, שאני אפילו לא יודע מי זה, לא יודע כמה הוא השפיע על זה, אולי הוא השפיע, אבל אפילו לא נכנס איתכם לזה. בוא נעשה הסכם, כל ה-120, זוכרים אותם, תביאו 120 חדשים, תאמין לי, אין שם אף בן אדם שאני מרגיש שהוא מאסט. מעולה. אבל אני בא ואני אומר, אבל תעשו את זה, אל תגידו לי, יש לך משהו פרסונלי נגד ביבי. הבן אדם הזה 20 שנה בשלטון. הבן אדם הזה, פגשתי אותו אישית, הוא שיקר לי בפנים. יש לך משהו פרסונלי נגד המצביעים שלו, בלי שאתה מבין. לא, מה פתאום? אני חושב שכן, בלי להבין. כאילו אני אומר, שוב, יש לך את הקבוצה שלך, ויש לך את הרצון שלך לנצח, ויש את חוקי המשחק. עכשיו, אתה יודע שלאורך הכדורגל, אז נניח, כל הזמן ניסו לעשות שינויים בחוקים. אז הייתה תקופה, נניח שעשו שכל נגיעה זה עבירה, אתה יודע, וממש כאילו, כל הזמן הם כאילו לתמוך בהתקפה אתה יודע, שהמשחק יהיה יותר מעניין, ואז גילו שזה קצת הורס את המשחק, אתה יודע. ואז חזרו אחורה. אבל יש שינויים שעשו ממש טוב, כמו עבר, או עבר, או הפס הלבן הזה שלא יגלגלו את הכדור. אתה יודע, אז עכשיו בעיקרון, השיטה היא שיש לך משחק, ואתה עושה בו שינויים נורא נורא קטנים, והשינויים אתה בא ואתה אומר, אתה בודק אותם. עכשיו, כל פעם גם שעושים שינוי, לא יודע, נניח גם ב-NBA, איך מחליפים שחקנים, תמיד אומרים, זה טוב להוא, זה טוב לזה, זה טוב לזה, אבל בגדול אתה בא ואתה אומר, אני רק רוצה שתהיה את המסגרת הזאת, ובתוכה אני יכול לפעול. עכשיו, אני בא ואני אומר, אנחנו צריכים בעולמות הפוליטיים, לדבר על חוקי המשחק, ולא רק על מי ניצח, אתה מבין? עכשיו, זה שיש לנו כזה איזשהו קונטקסט שאנחנו באים ואומרים, לא היה פאול, לא היה זה, אלא לבוא ולהגיד, רגע, מתי מוצאים כרטיס צהוב? בוא נסכים, אתה מבין, על העקרונות, בוא נגיד, השינוי הזה הוא לא שינוי טוב, השינוי הזה הוא כן שינוי טוב, ואז אם אנחנו יכולים לדבר על זה באמת הרמה, אז זה לא יצא כל הזמן שאנחנו נדבר על זה שאני שונא אותך ואתה שונא אותי. אתה מבין, אז נניח, אני אתן לך דוגמה, נניח, אתה בא ואתה אומר, לא יודע מה, עושים חוק, איזשהו, נניח, אני אומר, לא יודע מה, חוק... רפורמה משפטית. או סגירת התאגיד. כן. אז שוב, אז נניח, אנשים אומרים, רגע, למה סגירת התאגיד? כי יש אנשים שלא בא להם התאגיד טוב. עכשיו, האם הם רוב? לא בטוח, אבל הוא לא בא להם טוב. עכשיו, יש כאן אנשים שהרבנות הראשית לא בא להם טוב? אז אולי גם נסגור את הרבנות הראשית שאני אהיה בשלטון? לא. עכשיו, אני בא ואומר שאני אהיה בשלטון, זה לא הגיוני שאני אסגור את הרבנות הראשית. כי זה יפגע בהמון אנשים. עכשיו, אני בא ואומר, יש את האינטרס שלי, ויש איזשהו אינטרס שהוא מעל האינטרס שלי. עכשיו, בעיקרון, אנחנו היום חיים בעולם, שאני לא חושב שיש איזשהו צד במפה הפוליטית, בכלל, בעולם, שהוא חושב שיש איזשהו צד שהוא מעבר לאינטרס שלו. אבל תשים לב למשהו מעניין בעניין הזה, כן. שהשיח הזה על חוקי המשחק שאסור להרוס, הדמוקרטיים, זה השיח שכל הזמן הצד השמאלי במפה מביא. גם בארצות הברית, נכון, גם לא, בישראל. אז שוב, אבל כל הרעיון הזה, אני אומר, אנחנו צריכים שיהיה לנו איזושהי פלטפורמה, שבה אתה בוחן דברים בבדידותם, ואז אתה יכול לבוא ולהגיד, יש איזשהו רעיון כללי. זאת אומרת, זה כמו שאתה יודע, אני מת על הבן שלי, אבל לפעמים אני באיזושהי סיטואציה, הוא מתווכח עם מישהו, הוא אומר, הוא לא צודק. הוא הבן שלי, אני אוהב אותו, אתה תיגע בו, אני ארוג אותך. אבל הוא לא צודק. עכשיו, אני אומר, אנחנו כאילו, בתוך השיח שלנו, אנחנו איבדנו את היכולת הזאת. אז אתה תפגוש אנשים שמניח דמוקרטים אמריקאים, והם בעד זה שביידן ייתן חנינה לבן שלו, למרות שזה נגד הערכים הדמוקרטיים והליברליים שמייצגים. כן. אז אתה בא ואתה אומר, כאילו, יש איזשהו מין משהו שאין שום כלל שהוא מעבר, כאילו, לאינטרס השבטי, שאתה יודע, שאנחנו מוכנים להתחייב אליו. כאילו, עכשיו, לכאורה, בשביל להגיע לאיזשהו מין מצב, שהחברות שלנו יוכלו להתקיים, בגלל שיש לנו פחות ופחות דברים במשותף, אתה יודע, אתה בעד חיסונים, אני נגד חיסונים, אתה מאמין באלוהים, אני לא מאמין באלוהים, אתה בעד ארץ ישראל השלמה, אני נגד, אתה יודע, אין לנו, כאילו מה, אנחנו צריכים, אז אני אומר, בשביל שנוכל להתקיים במערכת הזאת ביחד,
אנחנו צריכים נניח שיהיה לנו איזשהו כלל, שאני בא ואני אומר, בוא נניח נקבע, שגם, לא משנה אם אני ואתה לא חושבים אותו דבר, שכל אחד מאיתנו שהוא יהיה בשלטון, אז הוא בעצם נניח ייתן לצד השני זכות וטו על שינויים מאוד מאוד קיצוניים, נניח. עכשיו אני בא ואני אומר, הדבר הזה... זה כמו קדנציות, כמו שתי קדנציות וארבע... אז זהו, לא, אז נניח, בוא נגיד שאנחנו שנינו חושבים שחייבים לשמור על החוק, ואם לא עוברים על החוק, אז זה לא משנה, נניח סתם אם זה אנשים שפורצים לשדה תימן, או אם זה אנשים שזורקים פצצות תאורה על הבית של ביבי, בוא נקבע שכל פעם שמישהו עובר על החוק, כולנו נגיד שזה לא בסדר. עכשיו, אני בא ואני אומר, זה כאילו העניין הזה, שאנחנו כאילו כמו איזה יבשת שהתפצלה לשני איים, שמתרחקים אחד מהשני. אני אומר, אם אנחנו לא נצליח לייצר סט של דברים, שאנחנו באים ואומרים, עזוב אותך מהדעה שלך. זה לא עושים, אתה יודע. עכשיו, אתה יודע, אתה ממש רואה שזה כבר הגיע לרמה, שנניח סתם, אפילו הטרדות מיניות, זה נורא נורא חשוב מה הדעה הפוליטית של הבן אדם שמטריד, אתה מבין? זאת אומרת, נניח אם יהיה, לא יודע מה, אני לא טוב במטרידים. נניח, לא יודע מה, נניח, אם יש מטריד שהוא שמאלני, לעומת, נניח, היה את אבי חימי. אז ישר, בימין אמרו, חייבים לחקור את זה, חייבים לחקור את זה, חייבים לחקור את זה, כן? עכשיו נניח יש דידי הררי, פחות אומרים בימין, חייבים לחקור את זה, חייבים לחקור את זה. עכשיו אני אומר, בעיקרון אתה בא ואתה אומר, לא יודע מה, לכולנו יש אישה, אחות, בת, אנחנו נשים בעצמנו, כולנו לא רוצים שיגעו באף בן אדם, וצריך לבדוק באופן ענייני אם אנשים בסדר או לא, אז אנחנו נגד זה, עזוב אותך כאילו מי הבן אדם הזה. עכשיו, שוב, אני בא ואני אומר, אני לגמרי מבין אותך, אני כמתחבר לדעות ולהסתכלות הליברלית-דמוקרטית על הדבר הזה. כן. בפועל יש פה משהו שמתפספס, שפשוט חווה לי בתוך כל השיח שאני שומע בהקשר של המחנות, שזה הופך לשיח חרשים שם, שזה המקום של... תכלס הכל יורד בשורש שלו, לקיום של המקום הזה, וזה משהו שאני חושב שזה... תפוח אדמה רותח שאף אחד לא מוכן בתכלס להתעסק איתו. שזה בטח שבעכשיו, בתוך כל הקפלניסטים ודברים האלה, לא רוצים להתעסק עם השאלה הזאת. אבל אני אגיד לך, אני חושב שההבדל, שוב, כל הדבר שאתה מדבר אבוקלית, אני חושב שהוא נכון עולמית. ששוב, שאתה יודע, כמו שאמרתי לך שאני אומר נהגי מוניות בוויכוחים, מה הדברים שאתה אוהב ומה הדברים שאתה לא אוהב, אז אני אומר, אני חושב שאנחנו היום כאילו נמצאים בנקודת השקה לכל דבר שקורה במציאות. תבין, הורגים לוויתן, זרקו פצצה, מישהו אמר משהו אנטישמי באזרבייג'אן, לא משנה, אתה יודע, זה כאילו, הכל בא אלינו, תבין, זה הכל שוטף אותנו. ואז בעצם אנחנו נמצאים באיזשהו סוג של מערכת, שכביכול יש לנו, אנחנו מתבקשים שיהיו לנו דעות נחרצות לגבי הכל. כן. עכשיו, אתה יודע, עכשיו אנחנו באמת גם חיים בעולם, אגב, שאתה יודע, שאתה רואה פרשנים נניח, מדברים בטלוויזיה, בכל הערוצים, מדברים על דברים שהם לא מבינים בהם. אתה יודע, אני יכול לראות נניח דיון שלא יודע מה, שנניח שהרגו את 6 החטופים, אני יכול לראות ביום שהרגו אותם, אנשים עושים דיון אם זו הוראה של סינואר, או שזה החליט את זה מנהיג בשטח. אין להם שום יסוד להחליט את זה. הם אומרים לפי הפרצוף של סינואר, לפי זה, פעם ראיתי איש, הוא עמד אליי עם הגב, הם סתם אומרים דברים, אתה יודע, עכשיו אני אומר, בתוך עולם כזה, שהכל רלוונטי, אז בעצם זה הגיוני שאתה סתם תגיד דברים, כי אתה לא מבין באיזשהו משהו מסוים, ואתה צריך גם להגיב, גם על החות'ים, וגם על ארצות הברית, וגם על איזה משהו אחר. אז בעיקרון, כאילו, יש לך נקודת מפגש מאוד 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 כללית ושטחית עם הכל. ואני אומר, ומהמקום הזה אתה לא יכול לפתח איזשהו סוג של דיאלוג או של שיח, כי אתה יודע, כי יש לך שני אנשים שלא מבינים במשהו, וכל אחד יש לו איזה 3 עובדות שבכלל גם כאילו נפלו עליו מאיזה דף מסרים, והם כאילו רבים על שטות. כן, אני ממש מבין. פשוט רציתי באמת שאני בכלל תכננתי שנדבר על יצירה וספרות והדברים שלך, ומה, לאן זה הולך, אז כאילו, אתה יודע, יש גם את ארכדי דוכין והסיפור הזה לשאול עליו, אבל גם בכללי אתה עושה ספר חדש, ואני אשמח לשאול גם עליו. כן, אז אתה רוצה לגשת לזה. אז ככה, אני באמת הוצאתי ספר לפני חצי שנה. הסיפור של הספר הוא באמת היה סיפור נורא משונה, כי זה ספר, אני מוציא ספר בערך פעם ב7 שנים. ואת הספר הזה אני כתבתי אותו בעצם לפני המלחמה. והייתי צריך להגיש אותו להוצאה ב8 לאוקטובר. אז כמובן עם המלחמה והכל, הספר נשכח.
אבל קרה לי משהו מאוד משונה, כי כתבתי ספר מאוד אפל, ויחסית כאילו גם מצחיק, אבל גם אלים, וכשכתבתי אותו, אז באמת זה הגיע ממצב נורא פנימי. ועד שהוא יצא, זה כאילו הייתה הרגשה שהוא כאילו הדביק את המציאות. ושבעצם המון אנשים שמדברים איתי על הספר הזה, בטוחים שיש שם סיפורים שכתבתי אותם. בעקבות, אתה יודע, זאת אומרת, נראה שיש סיפור על זוג הורים גרושים, שהבן שלהם נהרג, ושהם באים אליי, כאילו, כי אני סופר, שאני אכתוב טקסט מצבה, שהם שניהם יצליחו לקבל. אז אני אומר, זה מוזר שכתבתי כזה סיפור לפני, לא יודע, 4 שנים, או אני לא יודע מתי, אבל אני אומר, אבל פתאום, אתה יודע, זאת אומרת, שכל אנשים מתים, ושאנשי תרבות כבר כותבים הספדים, פתאום יש לך הרגשה שהסיפורים, זאת אומרת, שהמציאות משיגה את הסיפורים. וזה באמת, זאת אומרת, גם להוציא ספר בתקופה של מלחמה, זה חוויה נורא משונה, כי אתה יודע, זאת אומרת, אני שדיברתי עם הוצאות ספרים שלי, אתה יודע, סמנכ"ל שיווק במילואים, אתה יודע, אף אחד לא מוציא ספרים, אנשים נכנסים לחנויות ספרים רק לקנות מטענים, אז אתה כאילו בעצם מוציא ספר באיזושהי תקופה, אתה יודע, אתה כאילו, לא יודע מה, אתה פותח גלידריה בקוטב הצפוני בדצמבר, כאילו. זה לא משהו שהוא בסקופ של האנשים, אבל מצד שני, אתה מרגיש שאנשים, זאת אומרת, שפוגשים את הספר, אז דווקא בתקופה כזאת הוא הופך להיות הרבה יותר משמעותי עבור. איזה קטע, כן. וזה בלי להתכוון. זה קרה בספונטניות, מה שנקרא. לגמרי. ואתה, כמה זה משפיע דווקא על ליצור עוד? אתה כן יוצר עוד או שאתה לא? אז באמת מה שקרה זה שאני חושב שליצירה יש איזשהו תפקיד בשבילי שהוא גם קצת כזה כמו סיסמוגרף כזה, שהוא בא שדרך הכתיבה אני מבין מה אני מרגיש ומה אני חושב. ואני חושב שבמלחמה זה קצת השתבש, שכבר הרגשתי אולי, בגלל שאני מוצף רגשית או הכל, שהכניסה הזאת לסיפור הופכת להיות יותר קשה עבורי. אני עדיין כותב, אבל פחות. ואז באמת פגשתי את ארקדי, וארקדי דוכין, הוא ביקש שאני אכתוב לו שירים והכל. והוא קצת כזה הנחה אותי, כי זה לא דבר שאני עושה אותו. ואז התחלתי לכתוב שירים ולכתוב בחרוזים, ואז באמת גיליתי שיש משהו בחריזה, שאתה חורז, אז אתה בעצם אומר, משפט, אני בא ואני אומר, הפודקאסט הזה, פיצוץ לחזה, כן? עכשיו אני אומר, אני צריך להגיד משהו, לא יודע, עכשיו. אז בעצם אתה צריך לבחור משהו מקבוצה מאוד מאוד קטנה, רק שהדברים שמתחרזים, ואתה בוחר באופן הכי אינטואיטיבי. אז בעצם, אם אתה כותב דברים בידי חריזה, שאתה עוקב אחרי החריזה, זה בעצם הכי זרם תודעה שיש, הרבה יותר מבכתיבה. כי אתה כל הזמן צריך ליפול על החרוז הבא. ואז אתה יודע, אתה מגלה המון המון דברים על עצמך. כמו מה? אתה רוצה שאני אקריא לך כזה אחד? קדימה. אז זהו, אז האמת היא שהייתי צריך להביא, יש הרבה קטעים. זה קטע שאני כבר הקראתי אותו בפודקאסט אחר, אבל זה בסדר, נכון? אצל דוב? כן. זה בעיה? לא, סתם. אז זהו, לא, כי אני יכול גם להביא משהו שהוא... לא, תקריא משהו. אבל זה דווקא, אני פשוט חושב שהוא רלוונטי דווקא בגלל העניין הזה של גילוי. קיבלתי פשוט הרבה המלצות דווקא לשמוע, באופן, בלי שידעו שאתה מגיע. כן? תקשיב, היה אחלה פודקאסט אצל דוב נבון של אדגר קרת, תקשיב. אז זהו, לא, אז אני באמת כאילו סתם כתבתי איזה טקסט, עכשיו הטקסט הזה כתבתי אותו כתגובה, והתגובה הייתה שאני באמת עשיתי אירוע ספרותי בגרמניה, וזה היה בתיאטרון, ואז המנהלת של התיאטרון אמרה לי, אני רוצה שתעשה כאן הופעות פרפורמנס, ואמרתי מה זאת אומרת, אז היא אמרה, אני רוצה שתדבר על משהו, לא משנה באיזה שפה, אני פשוט אוהבת איך שאתה מדבר. אז אמרתי, מה זאת אומרת, את אוהבת מה שאני אומר? הוא אומר, לא, אני לא מקשיבה למה שאתה אומר, אני אוהבת איך שאתה מדבר. עכשיו, זה סוג של דבר, אתה יודע, שהוא, קודם כל, זאת אומרת, הוא הכי מעליב, שאתה בא ואתה אומר, מה, אני כאילו קוף בקרקס, כאילו, מה זה דבר הזה, איך אני אומר דברים, מה זאת אומרת, איך שאני... ומצד שני, אתה בא, אתה אומר, בוא נאמרים, אולי אני אומר איזה משהו. לא, אבל זה גם מחמיא. אז זהו, זה גם מחמיא וגם זה. אז זה היה יום לפני הטיסה שלי, ואז אתה יודע, שאתה מחכה לטיסה, אתה כותב דברים. אז פעם הייתי מנסה לכתוב רעיונות וזה, אבל היום אני כותב בחרוזים, והחרוז הוא כאילו מביא אותך ממקום למקום. רק שאלה כזה, אתה יודע, סוגריים, אתה ממליץ לכתוב ככה בסוגריים, בחרוזים? אז שוב, תראה, אני כותב כבר יותר מ-30 שנה. כן. יותר מ-35 שנה. ואני אף פעם לא ניסיתי לכתוב בחרוזים. כן. וזה משהו שפתאום גיליתי אותו עכשיו. אני חושב שחלק מההתלהבות שלי מזה,
זה בגלל שזה חדש, ובגלל שאני לא מכיר את זה. עכשיו, יש איזשהו יתרון בזה שאתה עושה משהו שאתה לא מכיר, קודם כל אתה יכול מאוד להיכשל בו. נניח, כשאני כותב שירים בחרוזים, אני כותב אותם, דעתי, הרבה פחות טוב ממה שאני כותב סיפורים. אבל מצד שני, אתה נמצא באיזשהו מין מקום שדווקא בגלל שאתה לא בשליטה, אז יש לך את החוויה הזאת של הגילוי, שאתה רואה דברים שלא הכרת, אתה יודע שאתה פתאום כאילו יוצא ממך איזשהו משהו שהוא לא מיומנות, זה פשוט קורה. כן. אז באמת, אתה יודע, אז אני אומר... זה נורא קדום פשוט, גם החריזה, זה משהו שאתה יודע. כן, אותי זה... כן, זה מביא אותי גם לשירי ילדים שההורים שלנו מדקלמים. אז בעיקרון, בגלל שהיא אמרה לי, שהיא דיברה איתי על הדיבור הזה, אז כתבתי איזה שיר. זה הולך ככה. זאת אומרת, אני לא יודע אם זה שיר או ספוקן, אני לא יודע איך קוראים לזה. ספוקן וורד, כן. הדיבור. מנהלת התיאטרון אמרה שאיך שאני מדבר זה אומנות, שצריך לתלות אותי במוזיאון מהתקרה, בקטע טוב, בלי חלילה שימות. המצלול, הטון, השפה, מתאימים לך כמו כפפה. אין לי מושג על מה אתה מדבר, אבל זה אסתטי, רהוט ומאוד מבדר. עכשיו כשהספרות גוססת, אתה חייב לחשוב על קריירה שנייה. לא משחקים עם היסטוריה תופסת. מרימים ידיים ומודיעים על קנייה. אז תלו אותי במוזיאון, לא מהגרון, שאוכל לדבר. ואנשים האזינו בקשב, והסכימו שאני באמת מבדר. המבקרים פחות אוהבים, אבל למבקרים יש בקושי עוקבים. ומנהלת התיאטרון היא משהו מיוחד. ארגון טרור של איש אחד. היא מוכרת אותי בתקשורת, וקונה אותי בנדלן. היא עוקפת אותי בישורת, ומלווה אותי באורגן. ואני מדבר ומדבר, גם כשהמוזיאון סגור. והדיבור רק ממשיך וגובר. עמום, חזק, לא ברור. והדיבור מחריש את האוזניים, מתחיל להציף יבשות. מגיע עד נפש, כמו מים, עושה לכולנו בושות. והדיבור מוחק את הכל, לא נשאר דבר מלבדו. ועכשיו להחליט רק נותר, אם להיות בעדו או נגדו. עכשיו סתם, זה כאילו שיר, אני חושב שהשיר הזה מבחינתי הוא כל הדברים האלה, שיש לי ריג שבפודקאסט כמו בחיים אני מדבר יותר מדי, ומדבר כל הזמן. ואני מדבר הרבה, ובאמת כאילו יש את המהלך הזה, זאת אומרת סתם, הוא התחיל ממני, אבל כאילו מבחינתי, אתה יודע, יש איזה משהו בשיר הזה שאני בא ואני אומר, מה נשאר כבר חוץ מהדיבור? אתה יודע, זאת אומרת, כמה מהעולם הזה שאנחנו חיים בו, כמה מהוויכוחים בינינו, כמה מהריבים בינינו, הם באמת על משהו שהוא במציאות, וכמה מהם זה, אתה תתנצל על מה שאמרת, מה אני אמרתי, לא אמרת, כן אמרת. וואו, אתה גם, משהו באופן שבו אתה ניגש לשיחות אצלך, אני חושב שמשהו בדיבור אתה נותן לו יראת כבוד של, הוא מלמד אותך תוך כדי שאתה מבצע אותו, וזה אולי מזכיר גם את האופן שבו אתה ניגש לכתיבה. נכון, תראה, בעיקרון, אחד הדברים הראשונים שלמדתי באוניברסיטה, אז למדתי הרבה פילוסופיה של המדע. כן. יש איזה פילוסוף בשם קרל פופר, שהוא בעצם, הוא מסביר שבעצם מה הפטנט האנושי, שאנחנו בעצם יכולים, אם יש איזשהו משהו, נניח סתם, אם אתה חיה ואתה מגיע לצוק, ואתה אומר, מעניין מה יקרה אם אני אקח עוד צעד, אז אתה לוקח עוד צעד ונופל ומתרסק, אבל אם אתה בן אדם, אתה בא ואתה אומר, אני אקח אבן ואני אזרוק אותה. ואני אסיק ממה שקורה, אבן. או שאני אדמיין ואכתוב ואצייר. כן, אז מבחינתי המון פעמים הסיפורים או השירים, זה בעצם איזשהו סוג של היפותזה. ואז אתה בא ואתה אומר, במקום שאני אלך לשם, ההיפותזה תלך לשם. במקום שאני אתווכח עם האיש הזה, ההיפותזה תתווכח איתו, ובסיפור היא חוטפת מכות, אז זה יותר טוב שלא התווכחתי איתו, אתה מבין? וואו, מדהים. כמה אתה מרגיש שיש לזה מקום היום לדברים? אז שוב, תראה, אני אגיד לך, אנחנו כל הזמן מכווינים אותנו שיש מקום כזה למעלה במרכז, שהוא המקום המשמעותי, שהמקום הזה, אתה יודע, זה, לא יודע מה, הפיד של הטוויטר של טראמפ ושל מאסק, שהמקום הזה זה הפיק של הרייטינג של זה. עכשיו, אני בא ואני אומר, אני מרגיש שהיחס שלי לעולם הוא הפוך. אני לא מנסה להתחבר למקום המרכזי. אני מנסה ליצור מקום משלי, ולהגיד מי שרוצה שיבוא גם. אתה מבין? זאת אומרת, זה כאילו, אני אומר, זה לא, אם יש מדורה ענקית, אז אני לא בא ואומר, יש לי רעיון שהוא קרש, אני לא רוצה ללכת לשם ולזרוק אותו למדורה הענקית, ולריב עם כל האנשים שאומרים, אל תיגע למדורה, מה זה? זה מפלסטיק, זה מסריח.
אני בא ואני אומר, אני רוצה לעשות לעצמי מדורה קטנה. כן. עכשיו, כל פעם שאתה ממציא משהו, יוצר משהו, זה מדורה קטנה. עכשיו, אתה רואה, הנה, קראתי את זה לך. הנה, אתה אולי תזכור את זה, אולי מאזין יזכור את זה. זה לא משנה, אתה יודע, אבל הדבר הזה, מבחינתי, אני באמת לא רוצה לעבוד, לא בשביל האלגוריתם, לא בשביל האידיאולוגיה, לא בשביל משהו אחר. אני רוצה להכות איזשהו שורש בתוכי, וממנו, אם יצא איזה משהו, אז אינשאללה, אתה יודע, זה גם עוד בן אדם, זה... זאת אומרת, זה בשבילך בעיקר, הדברים שלך. לגמרי. אני אומר, כשאני כותב את הטקסט הזה, אתה יודע, באמת, באיזשהו מקום יש לי את הצד הזה, שאני בא ואומר, באה אישה גרמניה, היא אומרת לי, אתה מוזר, אתה תופעה, אני רוצה לשים אותך בכלוב. אז אני בא, ואני אומר, אבל למה? אבל היא צודקת, אבל אני באמת מדבר הרבה, אבל למה אני מדבר הרבה? מה הקטע הזה שזה מדבר? אז בעצם אתה, כאילו, זה איזשהו ניסיון, לעשות איזושהי רפלקסיה ולחקור משהו. ואז גם, אבל, כאילו, אתה מגיע לתובנות מזה? כן, כן, שוב, אז תראה, קודם כל אני חושב שמה שיש בדבר הזה, זה שבהתחלה כאילו יש את הדיבור הזה, ואני חושב שהדיבור הזה הוא מתחיל בתור איזשהו משהו מגניב, ואז הוא הופך להיות איזשהו משהו שהוא מרדד את כל המציאות, זה משהו שאתה יכול להגיד, כן, לא. אתה יודע, הוא מטביע יבשות, הוא הורס דברים, ואז אתה בא ואתה אומר, אוקיי, כאילו, סבבה לדבר, סבבה שגרמניות מנהלות עפות על זה, אבל בסופו של דבר, אתה יודע, זאת אומרת, צריך להיות משהו חוץ מהדיבור, אתה יודע, צריך להיות גם איזה קיום. כן. המפגש שלי עם ארקדי הוא באמת היה המפגש כאילו הכי משונה כזה, כי בעצם, כי אני לא מכיר את ארקדי, והוא ביקש להיפגש איתי, ואז הוא אמר לי, תשמע, בוא נכתוב שירים, בוא תכתוב לי שירים, נופיע ביחד, נשיר ביחד. אני אוהב את הספרים שלך, ואני אוהב מאוד את המוזיקה שלו, והתחושה הראשונית הייתה שאני באמת לא יודע לכתוב שירים, ואני לא יודע איך לגשת לשירים, אתה יודע. ואז באמת, ארקדי הוא היה אומר כל מיני דברים, סתם מדבר איתי, יושבים בבית קפה, אומר כל מיני דברים, ואני אמרתי לעצמי משימה, כל פעם שאני פוגש את ארקדי, והוא מדבר משהו, אני צריך לחלץ ממה שהוא אומר, תרגיל. כאילו הוא נתן לי תרגיל כתיבה. אז אני יושב איתו, לא יודע, הוא שותה קפה, הוא אוכל חביתה, הוא אומר לי, תגיד, כאילו נניח, יש דבר כזה שאתה יכול להסתכל עליו, ואתה בא ואתה אומר, זה או שיר או סיפור, אני יכול לכתוב את זה או סיפור או שיר. אז אמרתי, אוקיי, יאללה, תרגיל, אני אקח סיפור שכתבתי, ואכתוב אותו עכשיו בתור שיר. וואו. אתה מבין? או הוא אומר איזה מין משהו, אתה יודע, אז אני אומר, אוקיי, אני אכתוב מזה. ובאמת, עכשיו, ארקדי יש בו את הדבר הזה, שהיצירתיות היא נובעת ממנו. זאת אומרת, הוא בן אדם שבכל רגע נתון, אני חושב שיהיה יותר קל להלחין סימפוניה, מאשר להסביר לך איך להגיע עם האוטו אליו. אתה מבין? הוא כאילו, אתה יודע, זה דבר שפשוט יוצא ממנו. כן. ומבחינתי, זאת אומרת, אתה יודע, זה ממש פריבילגיה. כזה, אתה יודע שזה קצת כזה קראתי, כי אתה יודע, וואקס און וואקס אוף, אני יכול להביא לו שיר, הוא יגיד לי, זה לא טוב, אני יכול להביא לו עוד אחד, הוא יכול להגיד לי את הסגל. וואו, מאסטר גורו שאתה... תראה, שוב, נפגש איתו. אני, זאת אומרת, נניח, אם אנחנו עושים מופע, יש לנו מופע באילת, ב4 לינואר וזה, אז אני אומר, בפסטיבל הפסנתר, אז אם אנחנו עושים מופע, אתה יודע, במופע, אז נניח יש את השירים שלו, שהוא חיבר אותם, שירים נורא יפים, יש את הסיפורים שלי, סיפורים מאוד יפים. אבל יש מקום הזה שאנחנו נפגשים, ומקום שבו אנחנו נפגשים, שזה מקום שאני מקריא משהו והוא נותן ביט, או במקום שאני כתבתי לו מילים והוא חיבר מזה, הוא הלחין את זה ועשה מזה שיר, אז המקום הזה הוא תמיד מקום שאני אומר לו כל הזמן, זה הטריטוריה הטבעית שלך. זאת אומרת, אם תכתוב ספר, אני אגיד לך, אבל כאן אתה צריך לכוון אותי, אתה צריך לתת לי עצות, כי אתה עושה את זה כבר 40 שנה, ואני לא עשיתי את זה אף פעם. מעניין. מבחינתי זה הכי כיף לעשות דברים, אתה יודע, שאתה פחות מכיר. אני מוציא את עצמי כל הזמן, אתה יודע, נניח בקורונה, עשיתי מענבל פינטו וידאו מחול, כזה וידאו דאנס של בחוץ, שמחול זה עולם שאני לא מכיר אותו. אתה יודע, אני לפני זה שיחקתי לפעמים גם על במה וגם בקורונה, שזה משהו שאני גם לא הכרתי אותו. אני חושב שיש בזה איזשהו מין משהו אבא שלי תמיד אמר שהוא מאוד אוהב להיות חובבן בדברים. והוא אמר שהמילה באנגלית amateur, אז היא מגיעה מהשורש הצרפתי של המילה אמור. זאת אומרת שאתה חובבן, מה זה חובבן? אתה עושה משהו כי אתה מחבב אותו. כשאתה מקצוע, אתה עושה משהו כי הוא המקצוע שלך. עכשיו אתה יודע, עכשיו אני אומר, אתה היית כאילו, אם נניח
חברה שלך, כן? היית רוצה שתהיה חובבנית או מקצוענית? אתה רוצה שהמקצוע שלה יהיה להיות חברה שלך, כאילו, או שאתה היית רוצה שהיא תחבב להיות חברה שלך? אז אני חושב שאני באמת, תמיד בחיים שלי, אני מאוד מכבד את המקום הזה של חובבנות, ברמה הזאת שאני חושב שכל תהליך יצירתי, אתה יודע, הוא בראש ובראשונה איזשהו תהליך למידה. ואז המון פעמים, אתה יודע, שאתה הולך רחוק מהמקומות שאתה מכיר ואתה טוב בהם, אז אני לא בהכרח אתה עושה אומנות יותר טובה, אבל אתה בטוח לומד יותר. וואו, אומנות אבל יותר טובה זה אידיאל שלך בהקשר הזה? אתה מחפש איך? לא, אז אני חושב שהאומנות היותר טובה זה הבונוס. זה כמו ששוב, אתה יודע, אני אומר, נניח, לפעמים אתה פוגש אנשים ואומרים, וואלה, הייתי רוצה שיהיה לי ילד עם עיניים כחולות שמשחק כדורסל, כן? עכשיו אני בא ואני אומר, זה לא עובד ככה. זה הייתי רוצה למצוא מישהי שאנחנו נהיה הרמונים ביחד, והיא תבין אותי ואני אבין אותה, והיא גם תסכים לשכב איתי, כן? תסכים. ואז אחרי זה, כאילו, אם יבד לנו בין, וואלה, אולי יש לו עיניים כחולות, אולי יש עיניים כחולות, אני לא יודע. אתה יודע, אבל הדברים הם כאילו, אתה יודע, כל דבר הוא בעצם נובע אתה מתקדם צעד צעד, אתה מבין? עכשיו, אז אני אומר, מהבחינה הזאת, אני חושב, מתי אני מתלהב ממשהו שעשיתי, לא אם אני חושב שהוא טוב, אלא אם אני חושב שהוא בדיוק מה שהרגשתי, ואנשים אחרים חושבים שהוא טוב. כן. אתה מבין? כי מבחינתי, היצירה היא איזשהו אקט של תקשור. עכשיו, קודם כל, אני עכשיו כותב שיר, קודם כל אני מנסה להסביר משהו לעצמי. עכשיו, אם הסברתי לעצמי, כבר שיחקתי אותה, אתה יודע, אני מבין טיפה יותר, אבל אם אני גם מסביר משהו לעצמי, והוא גם רלוונטי בשביל אנשים אחרים, אז אני אומר, איזה כיף. אבל הדבר שחשוב הוא, לא שעשיתי משהו שהוא עובד, אתה מבין? אם אני הייתי כותב איזשהו שיר, והשיר הזה היה בא והיה אומר, לא יודע מה, אנשים שיש להם זקן, שלא אוכלו מרק, למה תתקע להם מטריה, כן? עכשיו אני אומר, אז אתה יודע, אז כי אני אומר, עכשיו זה נורא טוב, תוכניות קולינריות, וכולם היפסטרים, עם סקנים, יש לי הרבה קהל בפילוח, אוכלי מרק שהם זה, אתה יודע, עכשיו... מנסה להתחיל. כן, אז עכשיו אני בא ואני אומר, הדבר שהכי חשוב, זה כמה השיר הזה קשור אליי. עכשיו, אין לי זקן, ואני לא אוהב לאכול מרק, אז הוא לא קשור אליי, זה לא מעניין אותי נורא, אתה יודע. אז בעיקרון, זה כביכול, אני בא ואני אומר, אומנות מוצלחת זה בוא נגיד פרי של עץ, כן? אתה יודע, עכשיו אני אומר, קודם כל אתה צריך לעבוד על השורש. אתה יודע, תעבוד על השורש, השורש ייתקע, אתה יודע, ברגע שיש לך משהו נטוע, אולי יהיה לך פרי, אולי לא יהיה לך פרי, אבל תסתכל כל הזמן למטה, כל הזמן תחפור לשורשים. כי אנחנו באמת חיים בעולם שכל הזמן אומרים לנו, תסתכלו למעלה, למה אתם לא שם? איפה אתם? למה אתם לא בהפגנה הזאת? למה אתם לא בהפגנה הזאת? אתה יודע, עכשיו בעיקרון אני בא ואני אומר, כל האנשים האלה שמפעילים אותם, שאומרים תעשו לייק, תחרימו טעות, תעשו לזה, תכתבו מכתב לזה, אני בא ואומר, אתה יודע, כמה זמן האנשים האלה כאינדיבידואלים יושבים, ופשוט, אתה יודע, עוצמים עיניים ואומרים, רגע, מה מפריע לי בעולם הזה? וואלה, זה מפריע לי. מה הייתי יכול לעשות בשביל לשנות את זה? עכשיו, לא בקטע כאילו, ביום שלישי יש הפגנה. לא בקטע בוא נלך לזרוק עליו אבן. בוא נחשוב רגע. מה אני יכול לעשות בתוך הדבר הזה? עכשיו, אתה יודע, זאת אומרת, אני חושב שאנחנו כמעט ולא עושים את זה, אתה מבין? והתחושה היא באמת כאילו, שהתווך הזה, שמה שהתחלתי ממנו, הדבר הזה, כמה אני נוכח בתוך הדבר הזה. אז אתה בא ואתה יודע, אז אני באמת... אתה אומר שאנחנו חיים במציאות שיש לך מעט מאוד רווח בשביל לדמיין את העני הזה. כי נניח, בוא נגיד, אני עכשיו בא ואני אומר לך, אתה יודע, תעצום עיניים ותדמיין צבי ננסי שוחה בספל תה. בסדר? תעצום עיניים ותדמיין את זה רגע. הצלחתי עוד בלי. עכשיו גם אני. עכשיו אני מבטיח לך שאני ואתה לא יודעים לנו אותו דבר. כן. אבל היום אנחנו חיים במצב שרוב האנשים אומרים, בוא נבקש מצ'אט GPT שהוא יצא לנו צבי בתוך ספר. ואז אתה מסתכל על זה, אנחנו שנינו כבר רואים אותו דבר, אתה מבין? וכמו שאתה יודע, שאם שנינו נעצום עיניים ונדמיין סינואר מת, נדמיין אותו דבר. נכון? כי אנחנו רואים את זה. עכשיו, מה שאני אומר, שיש משהו בדבר הזה, שהוא באמת, שברגע שאתה לא צריך לדמיין דברים, וכל דבר מגיע לך כמו שהוא, אתה בעצם מאבד רובד מאוד מאוד גדול מהעניין של העצמיות שלך. כי אתה מבין? כי שוב, כי אם אני בא ואני אומר לך, תעצום עיניים, תדמיין את סינואר מת, אתה אומר, אני לא מדמיין, אבל ראיתי תמונה ב-N12, זה אוקיי. אז אני בא ואני אומר, זה אפס אתה. עכשיו אני אבוא ואני אגיד לך,
תעצום עיניים ותדמיין את מתתיהו החשמונאי מת, זה אתה. עכשיו, זה באמת, אני אמרתי בשיחה שמבחינתי זה ההבדל בין רומנטיקה לפורנו. כי, אתה יודע... פורנו הורס את הרומנטיקה. כי אני אומר, לא רק הורס, אני בא ואני אומר לך, כאילו, תראה, מה קורה? נניח, יש מישהי בדוכן של הסנדוויצ'ים שהיא מוכרת למטה, תמיד היא באה ואומרת, איך אתה תמיד לוקח עם מיונז, יש לך חיוך מקסים, כן, אתה עוצם את עיניך, אתה בא ואתה אומר, אני מדמיין, אני והיא, אני בודד. פתאום נופל אגוז קוקוס, אני דוחף אותה, שהיא תקבל מכה, היא אומרת, יואי, תודה חמוד, אם יש לך משהו בזקן, אני נוגעת בי, אנחנו מתנשקים. זה שלך, כן? עכשיו, אתה יודע, אתה נכנס לפורנו, אתה בא, אתה אומר, girls with sandwich, free some smoking from the back, בא תקרא, אם אפשר גותי, חזה גדול, ויוצא לך משהו. הדבר הזה הוא לא בן אדם, זאת אומרת, אתה לא בן אדם בדבר הזה, וגם הדבר שאתה מקבל אותו הוא חפצון מוחלט. אתה מבין? זה לא, אתה יודע, אתה בחרת את זה כמו, לא יודע מה, שקונים אותו כמו שאתה, הוא אומר, מנה, אל תשים לי פלפל בפנים. זה לא שאתה ראית אישות אחרת ואתה אמרת, איך אני והאישות הזאת מתחברות, אני אביא משהו מעצמי שיחבר בינינו, אלא הראו לך משהו, והדבר הזה, והסרטון פורנו הזה שאתה רואה, מיליון אנשים רואים אותו, הוא לא קשור לאף אחד מהם. אבל גם הם כולם כתבו את השלוש מילים האלה, שלא יודע מה, של הקטגוריה הספציפית הזאת. עכשיו, אני בא ואני אומר, העולם עובר פורנואיזציה, אתה מבין? זאת אומרת, בעניין הזה, שכבר אין שום דבר שאתה צריך להביא אליו, הכל כבר שם, ואם הוא לא שם, אז הצ'אט GPT יכול לכתוב לך אותו, הוא יכול לצייר לך אותו, הוא יכול להלחין לך אותו, ואז המקום הזה שאני ואתה יושבים, ואני אומר לך, אתה יודע מה אני מתכוון? ואז אתה אומר לי, אני חושב, אני לא בטוח, אני חושב שאני יודע, הוא כבר לא יהיה קיים. כי אני אראה לך, ואני אגיד לך, אתה רואה? זה מה שאני מתכוון. זה, אתה רואה? אתה מבין? תגידי, זה מה שהתכוונת. תשובה מספר 5, לא 3, אוקיי. וזה צמצום של העולם. אתה מבין? זאת אומרת, מעולם שבו כל אחד יכול להבין מה שהוא רוצה, אז כל אחד יכול ללכת למה שבאתר פורנו ולהצביע ולהגיד זאת הקטגוריה האהובה עליי. לגמרי. טוב, רק על זה אני יכול עוד שעה וחצי, כי זה היה באמת דברים מדהימים. אני כאילו רוצה... כאילו, אנחנו הגענו לסוף לצערי. אז בטח. אנחנו פה נסיים, אבל אנחנו... כן, נראה לי גם איבדנו חצי מהקהל של הפודקאסט, עוד אחרי חצי שעה, שדיברנו על פוליטיקה. אולי נהפוך גם את הסדר, וזה בסדר. נראה מה אני אעשה עם זה, אבל זה בסדר. אני מבחינתי, זרמנו לזה באופן טבעי. לא, סבבה. תמיד כיף לי לדבר איתך, לא אכפת לי על מה. זהו, אני אשמח גם, אתה יודע, אתה מוזמן להגיע שוב לדבר רק על הפורנואיזציה של העולם, כי זה באמת... לראשונה חשבתי ככה, כי אני גם, אח שלי, הוא אומן נורא, אומן בנפשו כזה, הוא נורא מבקר אותי על האופן שבו אני מתחבר לתכנים לאחרונה, בהקשר כאילו, AI היה יכול לעשות את מה שאני הכי אוהב במוזיקה. אתה מבין? יש את המוזיקה היום שהיא נורא כזאת, היא מצועצעת, ואני אוהב את זה. הוא אומר לי, איפה הבן אדם בזה? אני מאבד את האנשים. לא, אבל תראה, אני חושב שיודע ש-AI, או מבחינה אומנותית, הוא יכול להביא המון לאומנים. הוא עזר לאומנים. הוא יכול להביא הרבה, אבל אני בא ואומר, אבל מה שהוא לא יכול להביא, הוא לא יכול להביא אמפתיה, הוא לא יכול להביא באמת, ידעתי, מקוריות, והוא לא יכול להביא טעם. זאת אומרת, הוא יכול להביא אקראיות, אבל הוא לא יכול להביא מקוריות במובן שלנו. אז אני בא ואני אומר, שאידיאלית, ה-AI יכול היה מאוד לסייע ליוצרים. אבל אנחנו חיים בעולם שהוא לא חושב ככה. אתה מבין? הוא חושב רק איך ה-AI יכול להחליף את היוצרים. כן. אז אני אומר, אז ברמה הזאת, אתה יודע, זה כמו שנניח, אתה יודע, נניח אתה תשב עם שף, ותדבר איתו, ואתה תבוא ותגיד, בוא'נה, איך אני משכנע את המניאק הזה שהוא יכין לי עכשיו סנדוויץ', כן? עכשיו, אתה יודע, אתה מדבר איתו, עכשיו הוא בינתיים מלמד אותך צרפתית, הוא עושה כל מיני דברים, אבל אתה לא אכפת לך, אתה רק רוצה שיביא לך סנדוויץ', אתה מבין? אז אני בעצם אומר, אתה הפסדת את האינטראקציה. כן. ואני אומר, וזה בדיוק הקטע, זאת אומרת, שאני חושב שאין לי שום ביקורת על ה-AI כ-AI, זאת אומרת, ה-AI הוא כלי. עכשיו, אני בא ואני אומר, אתה מבין, אם אתה היית בא והיית אומר, אני רוצה לבחור כוס תה לרשות ממשלה, הייתי אומר לך, מה, אתה גנוב? אז אתה היית אומר לי, מה יש לך נגד כוס תה? אני אומר, לא, כוסות תה זה דבר מעולה, אבל זה רוצה אותו ראש ממשלה. אז אני בא ואומר, אין לי שום בעיה עם הטכנולוגיה, אני חושב שאנחנו ממקמים אותו במקום לא נכון. הבנתי. טוב, אדגר קרץ, תודה רבה שהגעת, היה תענוג. תודה לכם, בטח.
כן ירבו, מה שנקרא. אמרתי תודה לכם, ואתה בעצם כאילו דיברתי לך ברבים. לנו גם המאזינים, כולנו נהנינו. תודה לעם ישראל, נכון? אנחנו בקטע של עם ישראל, אוקיי. תודה רבה.